בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 9/8/26, אני עם סגן אלוף בדימוס דני אשכנזי בביתו שבנווה ירק. דני היה במלחמה מפקד כוח מאולתר של טנקים וצוותים מחטיבה 188 ונלחם ת"פ גדוד 75 חטיבה 7 בקרב עמק הבכה שלמרגלות החרמונית. דני, בוגר הפנימייה הצבאית שליד בית ספר הריאלי בחיפה, היה בהמשך שירותו הצבאי בין היתר מפקד בית הספר להדרכה צבאית של מטכ"ל מה"ד. נתחיל את הרעיון בצפייה בסרטון שצולם ברמת הגולן בשנת 2023 במלאת 50 שנה למלחמה, ובו דני מתאר את סיפור המלחמה הקשה שעבר. הסרט צולם במסגרת סדרת הסיורים פתאום פרצה שהפיק בית הספר שדה קשת יונתן. סיפור של טנק אמיר נאור, יש עוד כל מיני טנקים בודדים, לא נספר את כולם, אבל אולי הסיפור של טנק בודד בקרב עמק הבכה זה הטנק של דני אשכנזי שנמצא איתנו כאן. הסיפור מופיע גם בספר על בלימה, אבל רק שנייה, אני רוצה את הפתיחה הזו לפתוח בכתבה. רק שנייה, אני מחזיק ביד כתבה מיום שישי ו' בחשוון תשל"ד, 2 לנובמבר 73. אני קורא רק את שורות הפתיחה. הוא הגיע לגולן, מפני שהיו לו סיכות בישבן. הוא קצין בעל תפקיד מטה, תכף תשמעו, אך כשריוני ותיק לא היה יכול להישאר במשרד. נדנד לממונים עליו עד שנתנו לו לעלות עם ג'יפ הצמוד לו לגולן. זה היה ביום א' למחרת יום כיפור, ומכאן הוא יספר יותר טוב. דני, בבקשה. אוקיי. אני כעקרון קצין טנקים, חלק מהאנשים שנמצאים פה היו חניכים שלי בקורס מפקדי טנקים. כשפרצה מלחמת יום כיפור הייתי בתפקיד מטה, הייתי קמב"ץ, קצין מבצעים של מפקדת קצין שריון ראשי שישבה בבור בקריה. הייתי סגן צעיר בן 23, אחרי שראיתי שיש שם המון קצינים מחול, זקנים עם שערות צבא שבאו להתנדב ושאני מיותר, ביקשתי רשות, אמרתי אני חייב להילחם, כי דיברתי עם עצמי ושאלתי את עצמי מה אני אספר לנכדים שלי ולילדים שלי שהייתה מלחמת קיום לעם ישראל ואני לא נלחמתי? לא יכול להיות דבר כזה. ביקשתי רשות, היה לי ג'יפ צמוד, עליתי לרמת הגולן, הגעתי ביום ראשון בלילה לצומת ווסט, היה שם הסדנה החטיבתית של חטיבה 7, שניהל אותה ג'קי חזקיה, סמח"ט 7, ואמרתי לו, תשמע, אני מחפש טנקים, רוצה להילחם, הוא אמר חכה וכולי. בקיצור, ארגן לי 2 טנקים של חטיבה 188, שתוקנו על ידי המכונאים של חטיבה 7, במלחמה הרי אין הבדל בין חטיבות, נתן לי את 2 הטנקים האלה, כרטיס תדרים, אמר לי, אתה מ"פ, קוראים לך בארותיים, וצרף אותי לגדוד 75 של יוס אלדר, אחד מהגדודים של חטיבה 7. התחברתי ליוס אלדר בלילה שבין יום שני לשלישי, בלילה התחברנו בקשר, נסעתי על זחלים מצומת ווסט עד פה צומת מנצוריה, התחברתי ליוס אלדר עם 2 טנקים, קיבלנו הפגזה ארטילרית נוראית, נדבר על יום שלישי בבוקר, 9 לאוקטובר בצומת מנצוריה. דרך אגב, בקשר היה מג"ד ו4 מ"פים כולל אותי, ואני ספרתי בשטח 10 טנקים. זאת אומרת, גדוד עם טנק מג"ד ועוד 4 פלוגות בקשר, 10 טנקים. ממוצע של בערך 2 טנקים לפלוגה, כשהתקן הוא 11, כמו שאתם יודעים. זה היה המצב ביום שלישי בבוקר. כן, כן. ואני ספרתי ואמרתי, רגע, איפה כולם? והיו 4 מ"פים, כולל אני, בקשר. והמג"ד, יוס אלדר. טוב, משם התגלגלנו הנה, זאת אומרת, קצת לפני האנדרטה של אוס 77 היה שטח פתוח, ירינו בטנקים סורים תוך כדי תנועה, ואז אני רואה טנק שלנו, טנק שוטקל, צנטוריון, יודעים מה זה שוטקל, כן? הקל זה לא בגלל שהוא קל, כי זה קיצור של המנוע קונטיננטל, הטנק הוא כבד, קל זה מקיצור קונטיננטל. עליתי לראות אם יש שם נפגעים, וכשחזרתי לטנק פתאום היה לי שקט בקשר, מסתבר שבאותו רגע בדיוק הייתה פקודה לעבור לרשת של קהלני, רשת שוטר, ואני לא שמעתי אותה כי בדיוק ירדתי לטנק השני הפגוע, והיה לי שקט בקשר ולא ידעתי מי נגד מי. בקיצור, את הטנק השני שלי איבדתי, גם כן התנתק ממני, ואז הגענו בסביבות 9:30 בבוקר לעמדה איפה שאני כרגע עומד. פה עמדנו עם הטנק, הייתה פה שורה של סלעי בזלת לפנינו שפונתה בינתיים עבור 50 שנה, סילי בזלת בגובה של בערך 1.20 מטר,
וראיתי שהטנקים הסורים זורמים מוואדי שברק לכיוון הזה, אמרתי זאת העמדה שלי. עמדתי בדיוק פה 10 מטר מהכביש, איפה שאני עומד עכשיו הייתה העמדה של הטנק שלי, עמדה קלאסית. הטנק היה מוסתר על ידי סיליה בזלת והאסבייה שהייתה, הקנה של הטנק עבר דרך סיליה בזלת, מעל הסיליה בזלת דרך האסבייה, והתחלתי לדפוק את כל הטנקים שעלו מהצומת לכיוון הזה, על הדרך הזאת. עכשיו, הטנקים הראשונים שהשמדנו היו לפני הצומת, ימינה מהצומת, כי באו ממזרח מערבה, ואחרי זה שאר הטנקים עקפו את הטנקים הסורים הפגועים, עקפו אותם ועלו בדרך הנה. המזל שלנו היה שזה דרך בעלייה והם נסעו לאט. הילוך ראשון, נסעו ב5 קמ"ש בערך כי זה עלייה, וזה נתן לנו זמן להתארגן, והשמדנו אחד אחרי השני את הטנקים, כשאני באותו רגע יודע שאני לבד בכל האזור, כי בקשר לא היה אף אחד, גם ראיתי שאין פה אף טנק באותו זמן, גם בניתוח המצב שהיה אחרי המלחמה, הסתבר שבדיוק גם גדוד 75 וגם הגדוד של קלני, כולם גמרו את התחמושת והלכו להתמלות, ואנחנו באמת היינו לבד, בשעות 9:30 עד 11 בערך פה, היינו טנק יחידי באזור, כי כולם גמרו את התחמושת ואני באתי עם בטן מלאה, בטן תחמושת מלאה, והיו לי פגזים. מה שניכר לי בראש, מכיוון שהיינו לבד וזה אזור סלי, שהצוות של הטנק, כל טנק שפגענו והצוות קפץ החוצה, היינו פוגעים בטנק, 1, 2, 3, 4, אנשי הצוות הסורים יצאו החוצה, וניכר לי בראש אם אחד מאנשי הצוות האלה יראה אותי, וזה לא בעיה גדולה, מרחק של 20-30 מטר, הוא יהרוג אותי שהייתי עם ראש בחוץ, עם הנשק האישי שלו, בלי שאני אדע מאיפה זה בא, כי זה היה אזור מלא סלעים וצמחייה, ואני לא יכול לעקוב בעיניים אחרי כל איש צוות סורי. אז אמרתי לעצמי, קיבלתי החלטה לעצמי, שאני חייב להרוג את אנשי הצוות הסורים של הטנקים הסורים, אחרת אחד מהם יעשה לי איגוף בסחילה ויכניס לי כדור בראש. זה מה שהטריד אותי באותו זמן, וזו הייתה התרגולת. פגענו בכל הטנקים הסורים, באיזשהו שלב נגמרה לנו התחמושת התורנית, בטנק שוט יש 13 פגזים תורניים שאפשר לטעון לתותח, וכל שאר התחמושת היא בבטן התחתית, ברצפה התחתית, וכדי להוציא את הפגזים מהרצפה התחתית צריך לצודד את הקנה. עכשיו, לא הייתי יכול לצודד את הקנה כי הייתי מגלה את עצמי. הייתי מרחק של 20-30 מטר מטנקים סורים שנסעו לכיוון שלי, ואם הייתי מצודד את הקנה הם היו מגלים אותי, וכל היתרון הכי גדול שלי שהם לא גילו אותי. לכן אמרתי, לא בא בחשבון להוציא תחמושת מבטן תחתונה, מרצפה תחתית, ואמרתי לטנק השאר, מוריס, תירה מה שיש, עשן, לא יודע מה, תירה מה שיש לך, לא חשוב, אני לא מצודד. הוא אומר, אני צריך פגזים תורניים, אין פגזים תורניים, גמרנו, אין, לא מצודד את הקנה. והטנק האחרון הוא הראה פגז עשן בכלל, שבכלל לא נגד טנקים, אבל בגלל הקרבה לטנקים הסורים הם קפצו החוצה, והתרגולת כמו שאני אומר, בום, ירינו מה שיש, לא חשוב, 1, 2, 3, 4 אנשי הצוות הסורים, ואני מכלל המפקד יורה באמוק, כי אני יודע שאם אחד מהם אני לא יהרוג אותו, הוא יהרוג אותי עוד 2 דקות. וזה מה שניקר לי בראש. אחד הטנקים האחרונים, רק כדי לסבר את האוזן, היה בערך 20 מטר מפה, ואחד מאנשי הצוות הסורים זחל מאחורי החלק האחורי של הטנק הסורי, ואמרתי, אם הוא זוחל ונעלם אחרי הטנק הסורי, ואני לא הרגתי אותו, הוא עוד 2 דקות הורג אותי. ויריתי בו עשרות כדורים בחלק מהמותניים והרגליים, הוא זחל, אמרתי, אני חייב להרוג אותו, לפני שהוא זוחל מאחורי הטנק הסורי, וכך היה. הכנסתי בו כמה עשרות כדורים, והוא קפא. זאת אומרת, הצלחתי לעצור את הזחילה שלו. כן, עיתוי של שניות. כן, וכשידעתי אם אחד מהם, אני לא הרגתי אותו, הוא הולך אחרי טנק פגוע, מסתכל עליי, רואה את הראש של המתק היהודי, כשהייתי עם ראש בחוץ, כי הדוקטורינה של צה"ל באותו זמן היה, מה שהיום לא דרך אגב, שהמתק שלנו בצה"ל עם הראש בחוץ, זו הייתה הדוקטורינה, חוץ מהפגזה ארטילרית. והוא יראה אותי כי המרחק היה בערך 20 מטר, ויהרוג אותי עם הנשק האישי שלו. ומזה פחדתי. ואכן כן, אני רק רוצה לסבר לכם שהקרבה הייתה כל כך גדולה, שאני מ-20 מטר, ראיתי את הזיפי זקן שלהם, של 4 ימים, ראיתי צבע העיניים של אנשי הצוות הסורים, ראיתי צבע העיניים שלהם, ראיתי את הזיפי זקן שלהם, זה היה כל כך קרוב. התותחן שלי שלמה נכנס לפאניקה, למה? למה התותחן נכנס לפאניקה? כי מכשיר הראייה של תותחן בטנק אז מגדיל פי 8, פרי טלסקופ תותחן מגדיל פי 8. עכשיו,
תדמיינו אצלכם להסתכל למשקפת שמגדילה פי 8 על טנק שנמצא במרחק של 15-20 מטר מכם, אתם רואים חלק מהצריח קרוב, כאילו שהוא עליכם, והוא נכנס להיסטריה, כי הוא ראה, זה מילא לו את כל מה שהוא רואה, כל מה שנקרא תמונת פני עדשה זה נקרא, הוא רואה את הצריח של הטנק הסורי והוא חושב שהוא עליו, והוא נכנס לפאניקה, אני אומר לו, שלמה, זה רק 20 מטר, תראה, הם לא עלינו, הם 20 מטר. 20 מטר בטנקים זה מרחק נגיעה, כן? 20 מטר בטנקים זה כלום. והוא היה בהיסטריה. הם עלו פה על הדרך, הטנקים פה, וכמו שאמרתי קודם, המזל שהדרך בעלייה והם נסעו לאט. הם נסעו בהילוך איתי, כי זה עלייה, והיה לי זמן להתעסק איתם. ואז באיזשהו שלב קיבלתי... חברים, אין שאלות, סליחה. חבר'ה, אין שאלות. אני מגיע לסוף הסיפור. באיזשהו שלב, בגלל שיריתי הרבה מאוד עם מקלע מפקד, נגמרה לי התחמושת, הסרט פעולה, מה שנקרא, התחמושת במקלע מפקד, באחת הפעמים. ביקשתי ממוריס הטנק קשר, תן לי ארגז פעולה, ואני זוכר את זה עד היום. הוא הושיט לי למעלה את ארגז פעולה, הטנק קשר נמצא למטה. אני עומד על כיסא מפקד, ואני מושיט את היד, יושב עם הישבן על הכיסא מפקד, מושיט את יד שמאל, לקחתי את ארגז פעולה מהטנק קשר שלי, באותה שנייה בדיוק. נפגענו בצריח, ממערב למזרח, שזה קצת מרגיע אותי. זאת אומרת, אני עד היום לא בטוח מי הרבי, אבל אני אומר לעצמי, כדי להרגיע את עצמי, מכיוון שהיינו שוט עם פלטות בזוקה, יודעים מה זה פלטות בזוקה? ואם זה היה טנק ישראלי במרחק כזה, הוא היה רואה שאני טנק ישראלי והוא לא היה יורה בי. אז כנראה, וזה הרגעה עצמית, כנראה זה היה טנק סורי, כי טנק ישראלי לא היה יורה בי, כי היינו עם פלטות בזוקה. מה? רצו לגמור איתי חשבון, יכול להיות. בקיצור, נפגענו בצריח. עכשיו, אני לא רוצה לקלקל לכם את ארוחת צהריים שאוטוטו מגיעה, אבל סטטיסטית, כל טנק ישראלי שהמתק שלו עם ראש בחוץ והוא נפגע בחלק אלו של הצריח, המתק נהרג. כי המרחק של הצריח סביב הראש של המתק הוא נע מצד שמאל, מצד שמאל נגיד מטר, מטר ועשרה, מצד ימין, אני נפגעתי מצד שמאל, כי הייתי מקנה לשם. כן, כל תחמושת שנורית על טנק ופוגעת בצריח מרחק של מטר, מטר 20 מראש חשוף של מתק, מורידה למתק את הראש. ראו מקרה יאיר סוויט ועוד מקרים שזה קרה בתיאבון לארוחת צהריים. וזה מה שהיה קורה לי. המזל הוא שבדיוק בשנייה לפני ירדתי למטה להוציא את ארגז פעולה. מזל מאלוהים, ממש. צירוף מקרים של 1 למיליון, שאני בכלל חי ומדבר איתכם. כי אם הייתי בחוץ הייתי נהרג. כי הפגיעה הייתה, הייתי מקנה לשם מצד שמאל, מהצד של הטנק קשר. אמרתי נהג אחורה מהר לפי התרגולת, זינקנו אחורה 10 מטר, סליחה, דבר אחד לא אמרתי. אני החלטתי שאני לא אצא מהעמדה הזאת, רק אם לא תהיה לי ברירה. למה? כי הייתה במדרון קדמי, איפה שאתם עכשיו נמצאים, והיה סילה בסלע שהסתיר אותי, וברגע שאני יוצא מהעמדה, אני מתגלה לכל העולם ואשתו. ואמרתי, אני לא יוצא רק אם אין לי ברירה, כי אני מגלה את עצמי לכולם. קצו לה את הברירה, נהג אחורה מהר, נסענו בערך, איפה שהמגרש חניה בערך 20 מטר אחורה, ואז עוד פגז, קיבלנו פגז ופגע לנו במנוע, המנוע גרגר וגמגם והשתתק, וחילצו אותי, אני נפצעתי הכי קשה מהצוות, נפגעתי בריאה הימנית, רגע, אחרי זה שאני אגמור. אני נפצעתי הכי קשה, נפצעתי בריאה הימנית, דרך אגב, הפצע נמצא פה, הרסיס עוד נמצא בפנים, אם זה מעניין את מישהו, אני אגיד לך למה לא מוצאים אותו, יש סיבה? כן, אוקיי. אני נפצעתי הכי קשה מהצוות, קפצתי החוצה עם שאר הצוות, אחרי דקה בערך איבדתי את הריאה, כי איבדתי המון דם, הייתי שטוף דם, איבדתי את הריאה, הייתי על תקן של עיוור, הצוות סחב אותי, לא נורא, הצוות סחב אותי כשאני נטול ראייה, ומספרים לי, תוך כדי, זרוק אותו לירקון. עכשיו, אני שואל מה המצב את הצוות, הם אומרים לי, חיילים סורי ברגל מקיפים אותנו חירי בירי, מה שנקרא. אמרתי, אוי ואבוי. ועכשיו מה שהפחיד אותי, שנפול בשבי, טנק בודד, צוות בודד, 4 חבר'ה ישראלים, כשהחיר הסורי, מרחק של 100-200 מטר מאיתנו, אמרתי, חבר'ה, אסור לנו ליפול בשבי, ויברח, ואני נטול ראייה, סוחבים אותי כמו מקל כביסה, כי אני עיוור לצורך העניין, והגענו לזה תעלת ניקוז שהיא בערך 100 מטר מערבית לאנדרטת עוד 77, שכנו בקרקרית ניקוז, ואז אני אומר להם, מכיוון שאני הייתי מדריך בקורס מפקדי טנקים, אני אומר לחבר'ה, אני שומע קול של רעש של
מנוע קונטיננטל של טנק שוטקל שלנו. אמרו, אנחנו לא רואים כלום, ואני הייתי כמו אינדיאנים במערב הפרוע. שכבתי על הרצפה בתוך תלם, חבר'ה, אני שומע דרך האדמה, אני שומע את הרעש של המנוע. תצאו החוצה, תנפנפו באיזה גופייה לבנה, שיוציאו אותנו מכאן. אז הם באמת יצאו, ובאמת היה טנק של יהודי שקוראים לו קרמי מחטיבה 7, שאני בקשר טלפוני איתו עד היום, עוד לא נפגשתי איתו, אני רוצה להודות לו. לא, והוא העמיס אותנו לטנק שלו, זאת אומרת, אני צדקתי והם לא ראו אותו, אני שמעתי כשאני נטול ראייה, אני עיוור באותו רגע, שם אותנו על בחוץ, הרי בטנק אין מקום, על הצריח ועל הממסרות, ונסע בכל השדה חרוש של קיבוץ אלרום, כדי לברוח. אני זוכר ששמענו את הרעש של הנקל הסורי, הנשק קל הסורי פוגעים בדפנות של הטנק של אותו קרמי, כשאנחנו בחוץ, וחילץ אותנו עד הסדחד של הסדנח, עד גופי הרפואה שפינו אותנו וטיפלו בנו. זהו, אני בקשר עד היום עם הצוות. ציצאתי לקרמי הזה לפני כמה שנים, קיבלתי איכשהו את הטלפון שלו, הוא היה מאיזה קיבוץ דתי בעמק זן. שלום, אתה קרמי, אני דני אשכנזי, אני מתקשר לך, כי אתה הצלת את החיים שלי במלחמת יום כיפור. הוא אומר, מה? הוא אומר, כן, אני וזה, קבענו להיפגש, זה לא יצא בסוף, אני חושב שהוא עד היום מתעלף, הוא לא זה. כן, אוקיי, אני סיימתי. שמעתם את הסגירת מעגל שנוח מספר. אותו קרמי שהציל את דני, זה אותו אחד שיאיר סואט ניסה לבוא לעזרתו ונהרג תוך כדי ניסיון החילוץ שלו. רק תדעו שכל הצוות של דני, שלושתם, הם אנשי צוות מקוריים מפלוגת אבנר לנדאו, מפלוגה ב' של גדוד 53 שדיברנו עליה בסיור הקודם. ואני חייב מילה, דיברנו הרבה וגם פגשנו אנשים שמתהלכים עד היום עם הקושי ועם ההלם קרב וכו'. סיפר לי יוסי שהוא פעם ראשונה שהוא סיפר את סיפורו, איש צוות בסיפור הזה, הוא אומר פעם ראשונה שאשתי שמעה את הסיפור הזה, זה לפני 2.5 כשהוא החליט להגיש תביעה להכרה כהלום קרב למשרד הביטחון, ורק לפני חודשיים פעם ראשונה בעצם שהוא הוכר, אחרי 50 שנה, ובכלל העז לדבר על הסיפור הזה, אז שנדע עד כמה אנשים מתהלכים עם הסיפור. אז עד כאן בסיפור הזה, נקודה האחרונה שאני משלים כאן לפני שאנחנו צועדים לאנדרטה. על הקו הזה, אחרי דני, יותר לא היו כוחות של אביגדור קהלני. מי כן היה כאן? היו פה עוד כ5 טנקים של גדוד 71, יש אדם יקר בשם שאול חמישה, שאפשר למצוא את הסרטים שלו באינטרנט, שמספר את הסיפור שלהם, כולל רמי סואט. רמי סואט גם הוא נפצע פה באותו בוקר, זה בעצם טנקים שנמצאים, אתם רואים שם הרמפה שיש בה עדיין צריח של שוטקל, משם והלאה, בערך עוד כ200 מטר, עומדים כ5 טנקים שלנו, ותבינו שזה חלק מעמק הבכה, בסדר? זה אותו עמק, זה אותו דבר. אז הטור שמנסה לעלות פה, חלקו גם עולה קצת יותר צפונה, והטנקים האלה, 5 הטנקים שלא מספרים עליהם, של גדוד 51, הם אלה שבלמו את כל הכוח ההוא, אז גם להם מגיע הכבוד. אנחנו 71, מה אמרתי? סליחה, 71, סליחה. כל הסיפור סיפרתי לכם, הופיע פה שחור על גבי נייר בעמוד 480 בספר על בלימה, הכותרת מלחמתו הפרטית של דני אשכנזי, מי שרוצה להשקיע והוא משקיען, עמוד 480. אכן כן. חברים, הזהרתי מראש, ארוחת צהריים תהיה מאוחר. תכף, בסדר? כן? אנחנו חוזרים עכשיו לאנדרטה, מי שרוצה רגלית, עד העצים פה 150 מטר, מי שרוצה גם האוטובוס ייסע לשם. דני, בוא נתחיל עם הרקע המשפחתי ואיפה הכל התחיל. דני, איפה נולדת ומתי? נולדתי ב-12 לאוגוסט 1950 בקיבוץ כפר מסריק, זה בין הקריות לבין עכו מול מפעלי הפלדה. הייתי שם עד גיל 10 ואחרי זה עזבנו לחיפה. ההורים שלי מייסדי הקיבוץ. אבא שלי עלה בשנת 1932 כספורטאי בנבחרת מכבי סופיה מבולגריה. הוא עלה לארץ דרך אגב ברכבת דרך סוריה, לבנון, ראש הנקרה ברכבת עד לארץ, הרכבת עוד עבדה. השתתף במכבייה הראשונה ב-1932 כספורטאי, אחרי זה החליף את השם שלו ונשאר בארץ כעולה בלתי לגלי.
אמא שלי מוצאה מגרמניה, עלתה לארץ מיד אחרי ליל הבדולח, בגיל 16, 50 קילו, גובה 1.5 מטר, עם כותונת לילה, ברחה מגרמניה מיד אחרי ליל הבדולח ועלתה לארץ. הייתי בקיבוץ כפר מסריק עד גיל 10, אחרי זה ההורים שלי עברו לחיפה, עזבנו את הקיבוץ. רגע, אני רוצה רגע שתתאר לי את החיים בקיבוץ בתור ילד. הילדות שלי בקיבוץ כפר מסריק השאירה בי לנצח, אהבה לטבע, לנוף, לצבע הירוק, לטרקטורים, לחקלאות וכו', דבר שנשאר בי לכל החיים. וברגע שעברנו לחיפה אני בכיתי בכי תמרורים, הייתה טרגדיה, עברנו לבית משותף באחוזה בכרמל והייתה לי טרגדיה נוראית. עכשיו, בגלל שרמת הלימודים בקיבוצים הייתה לא מי יודע מה, אני עזבתי בגיל 10 אחרי כיתה ד' בקיבוץ, אבל החליטו שאני אעשה את כיתה ד' עוד פעם, כי בגלל רמת הלימודים הנמוכה בקיבוץ, ונוצר מצב מגיל 10 שהייתי יותר מבוגר בשנה מהמחזור שלי בלימודים, דבר שקצת תסכל אותי. מצד שני נתן לי אמביציה להיות תמיד יותר טוב וכו', כי אני הייתי יותר מבוגר בשנה מהמחזור שלי. אני חוזר טיפה אחורה, בשנת 67, שהייתי בן 17, ההורים שלי התגרשו. נשארתי עם אבא שלי בחיפה, אמא שלי עברה לצפת עם הבעל השני שלה, דבר שיצר לי משבר בלימודים, ירדתי בלימודים, זה היה בין שישית לשביעית, וכל שביעית שמינית בבית ספר הייתי תלמיד גרוע מאוד, ובשבתות לא ידעתי איפה להיות, מצב לא טוב, לא מאחל את זה לאף אחד. בשנת 65 החלטתי ללכת לפנימייה הצבאית בחיפה על דעת עצמי, עשיתי את כל המבחני קבלה וכו', ובסוף שהתקבלתי, התקנתי את ההורים שלי שהתקבלתי לפנימייה הצבאית. למה הלכתי לפנימייה? כי רציתי להיות רמבו ולהיות גבר ולעסוק בדברים רציניים ולא כמו עירונים, בייחוד בחופשים הגדולים וכו', זה מאוד קסם לי. הצטרפתי לפנימייה בשנת 65 לכיתה ט', הפנימייה הזו הייתה 4 שנים, ט', י', י', א', י', ב'. הייתי מחזור ט"ו שסיים בסוף בשנת 69. האנשים המפורסמים שהיו במחזור שלי בין היתר הם האלוף במילואים דורון אלמוג, שהאלוף פיקוד דרום, היום מנכ"ל הסוכנות היהודית, תת-אלוף במילואים רוני קריטרי, שהיה דובר צה"ל והיה מנהל הבית ספר הריאלי, והיו עוד כמה אל"מים וסא"לים בצבא בקבע. היינו המחזור הכי גדול שגמר את הפנימייה בזמנו, 43 מסיימים, מהם נפלו במלחמת יום כיפור 6, ועוד טייס שנראה כמה שנים אחרי זה בתאונת אימונים, דני גורי, והרב הצבאי לצה"ל שהיה אבי רונסקי, תת-אלוף, היה בוגר המחזור שלנו. הוא חזר בתשובה אחרי זה שהוא היה בצבא, הגיע לאלוף משנה בתפקיד אגמי, היה סגן מפקד אוגדה, ואז יחפשו רב צבאי ראשי עם רקע אגמי, בחרו אותו, הוא קיבל תת-אלוף, הוא נפטר מסרטן לפני מספר שנים. התגייסתי לצבא באוגוסט 99 לשריון, סיימתי קק"ש בינואר 71 והייתי שנה מ"מ ומדריך בקורס מפקדי טנקים 3 מחזורים. הייתי אמור להיות... רגע, דני, כן. רצת לי, אתה כבר בקק"ש, התגייסת לצבא ב-69. כן. איזה מסלול אתה עובר, ותספר לי קצת חוויות, מהטירונות אולי, מהצמ"פ. התגייסתי לצבא, אנחנו כפנימיונים היינו פטורים מטירונות, והתחלנו ישר מקצועות בג'וליס בבית ספר לשריון, לאחר מכן צמ"פ. איזה מקצוע הלכת? הייתי תותחן במדור תותחנות, שוט, תותחן שוט, היה שוט ומגח, שוט זה צנטוריון, מגח זה פטון, מרכבות לא היו אז, וצמ"פ, בצמ"פ דרך אגב, אחד המת"קים בצמ"פ שלי, הצמ"פ היה בגדוד 82 במחנה נתן, המג"ד אורי אור. לימים אחד המת"קים בפלוגה שלי, יהושע קליין, הוא היום גם, הוא האבא של החתן שלי, ובשנת 2000 בערך הכרתי אותו פעם ראשונה בתור החותן שלי, ואז אמרתי לו, אני מכיר אותך מאיפה שהוא, התחלנו לשחזר והגענו לצמ"פ בגדוד 82 שהוא המת"ק. ואני הייתי יותר צעיר ממנו, הייתי חניך
בעצמה. לאחר מכן קורס מפקדי טנקים, קורס קציני שריון, כמובן בה"ד 1 בין לבין. סיימתי קק"ש בינואר 71, הייתי שנה מ"מ ומדריך בקורס מפקדי טנקים, זאת אומרת מ"מ קצין אבל עם שרוך הדרכה. את כל השיעורים לחניכים בקמ"ט העבירו קצינים ונאמנים, מאוד נהניתי מזה. אחרי שנה הייתי מיועד להיות... אני חייב לעצור פה ולהגיד גילוי נאות. אני את דני מכיר מאותה תקופה שהוא היה קצין בקמ"ט, ואני הייתי חניך בקמ"ט. כן. המשיך דני. דרך אגב, קוריוז, במסגרת השיעורים שהעברתי בקמ"ט, כחלק מהדוקטרינה של צה"ל, זה היה לפני מלחמת יום כיפור, שכוח טנקים נתקל בכוח חי"ר, הוא אפילו לא עוצר. הוא יורה פזר גשש כדי לראות את מקורות הירי, הטנקים לא עוצרים. הדבר שלימים, אחרי מלחמת יום כיפור, הסתבר כאבסורד וטעות צה"לית, ככה לימדו, ככה אני לימדתי בקורס מפקדי טנקים בבית ספר לשריון, שאפילו הכוח לא עוצר. היום מי יחשוב בכלל דבר כזה? אחרי שנה בבית ספר לשריון כזה, קיבלתי סגן, הייתי מיועד להיות סמ"פ בחטיבה 188, בפלוגה חדשה שהיו אמורים להקים, בגדוד 53 ישב בעלקה, המג"ד היה דני ורדי, אבל הפלוגה בסוף לא קמה, הייתי בבית כמה שבועות, חיכיתי שיקראו לי, הפלוגה בסוף לא קמה, ואז הלכתי להיות עוזר קצין אג"ם, מה שנקרא קצין הדרכה חטיבתי, בחטיבה 188, שישבה במחנה פילון. הייתי שם שנה וחצי, במהלך השנה וחצי זה הייתה קלחת 4, אחד המבצעים בלבנון, קלחת 4, היה לי הכבוד להשתתף. קצין האג"ם בהתחלה היה יאיר נפשי, ואחרי זה הוא הולך להיות מג"ד, החליף אותו איזה בחור מירושלים, שאני לא זוכר כרגע את השם שלו, ובקיץ, אני נעזר בניירות כי זה הרבה זמנים, בקיץ 73 התמניתי ראש מדור תוכניות אימונים ועזרי אימון בענף הדרכה של מפקדת גייסות שריון בקסטינה, תפקיד בתקן רב סרני עם רכב צמוד, ואני הייתי סגן. מאוד נהניתי מהתפקיד. בחירום הייתי קמב"ץ קשנר, התקן חירום של מפקדת גייסות שריון התפצלו, חלק הלכו להיות מפקדת אוגדה 162, חלק גדול מהמפקדה, וחלק קטן בייחוד אנשי מילואים, אבל גם אני היינו קשנר, קצין שריון ראשי שישב בבור בקריה, תקן חירום בלבד למלחמה. הגעתי לבור יחד עם עוד כציפורי קשנר ביום שישי בצהריים, ב5 לאוקטובר. כל גיוס המילואים, רוב גיוס המילואים של השריון עבר דרכי מבחינת טכנית. אמרו לי, תתקשר לאלה, תודיע, אלה מגויסים, אלה לא. יש אישור לגיוס של חטיבה זאת וזאת, אין אישור לגיוס וכו'. אני הייתי סגן צעיר, כל נציגות קשנר בבור בקריאה הייתה בערך 3 חדרים קטנים. באיזשהו שלב הגיעו הרבה קצינים מחו"ל, קציני מילואים, עם שערות זיבה, ותיקים, גנרלים, ואני הרגשתי שאני מיותר. ואין לי הרבה מה לעשות שם. ביקשתי רשות ממאוד כציפורי, תת-אלוף מיל שהיה קשנר, אמרתי לו, אני קצין שריון, אני רוצה להילחם. אז הוא אמר לי, צא לדרך, מאושר. היה לי רכב צמוד, נסעתי דרך ג'וליס, שזה היה מחנה מעבר של כל מיני אנשים שהגיעו מחול וחול של השריון. בגלל שאני שוטניק, שלחו אותי לרמת הגולן, העמיסו לאוטו שלי עוד 2 קציני מילואים, והגענו לרמת הגולן. הגעתם לרמת הגולן, לאן? בצומת וסת, סליחה, לא הייתי יכול לעלות עם האוטו לרמת הגולן, השארתי אותו בקיבוץ גונן, ועלינו בטרמפים, הגענו לצומת וסת, בעלייה של קיבוץ גונן, ואז היה שם החפ"ק של אוגדה 36, מפקד האוגדה רפול, תת-אלוף, עליתי על הזחלם שלו, הפיקוד של רפול, הזחלם היה מלא אנשים, למעלה היו ברזלים כאלה שמחזיקים את הברזנטים בחורף. אני נתליתי על הברזל והייתי בחוץ כולי כל הגוף, כי פשוט לא היה מקום בתוך הזחלם. הרפול היה עם יד חבושה, אני זוכר. באיזשהו שלב הוא מסתכל, רואה אותי, שואל אותי, מי אתה? אני אומר לו, אני מחפש מלחמה, אני רוצה להילחם. התקשר ליאנו שישית בקשר, יאנו שלח ג'יפ שלקח אותי ואת הקציני מילואים האחרים שהיו איתי באוטו לסדנה החטיבתית של חטיבה 7, שניהל אותה ג'קי חזקיה, הסמח"ט, סמח"ט 7. אני ניגש לג'קי,
ואומר לו, תשמע, אני מחפש את המלחמה, תארגן לי בבקשה אם אתה יכול כוח טנקים, תצרף למישהו, אנחנו רוצים להילחם. אז הוא אמר, חכה רגע, וביום שני בלילה, לקראת לילה בערב, יום שני של שבוע ראשון, הוא אמר, תשמע, קח 2 טנקים, קח כרטיס תדרים, אתה בעירותיים, אתה מצטרף לגדוד 75, וכך היה, בלילה שבין יום שני ליום שלישי, הצטרפתי לגדוד 75 ליוס אלדר בקשר, הוא אמר לי, תיסע לפה, תיסע לשם. בקצור, התחברתי איתו, בסוף התחברתי לגדוד בצומת מנצוריה, זה היה לקראת הדמדומים, תחילת יום שלישי בבוקר. אני זוכר שקיבלנו הפגזה ארטילרית נוראית, זה גם בסרטון מופיע, ההפגזה נוראית, גם טסו מעלינו מסוקים גדולים, תוצרת רוסה, ירינו בהם מקלעי מפקד, אני לא יודע כמה זה עזר, אתה רואה את הקליעים, את כל הכדורים שאתה יורה נכנסים בבטן של ההליקופטר, אבל הוא ממשיך לטוס, זה כנראה לא עשה לו הרבה. כמו שאמרתי בסרטון, בקשר היה מג"ד ו4 מ"פים, יעני מ"פ, בשטח ספרתי 10 טנקים, זאת אומרת 2 טנקים לפלוגה ממוצע. המשכנו להתגלגל לכיוון החרמונית, כשאנחנו על יד החרמונית, בשטח שמדרום מערב לחרמונית, שטח פתוח, שדות חרושים של קיבוץ אלרום, ירינו בטנקים סורים שהם היו בתנועה ואנחנו היינו בתנועה, היינו עוצרים, רואים טנק, יורים בו, הוא היה בתנועה אלינו, אנחנו היינו בתנועה, עצרנו, ירינו, ואז באיזשהו שלב, כמו שאמרתי בסרטון, ירדתי מהטנק כדי לבדוק טנק פגוע שלנו, בדיוק הייתה פקודה לעבור לרשת שוטר ואני לא שמעתי אותה, חזרתי לטנק שלי והיה לי שקט בקשר, דבר שגם משפיע פסיכולוגית על זה שאני לבד. מבחינה פסיכולוגית אני לא מאחל את זה לאף אחד כי לא הבנתי איפה כולם, כמו שאמרתי בסרטון, אנחנו היינו עם בטן פגזים מלאה וכל היתר היו עם פחות, באיזשהו שלב לקראת הצהריים באמת היינו לבד. אני תחקרתי את זה אחרי מלחמה בכל מיני פורומים, נלחמתי בערך... אני רוצה לשאול אותך, אתה מרגיש, אתה לא מרגיש, אתה מוצא את עצמך לבד. כן. תאר לי קצת, מה עובר לך בראש באותו רגע? הרגשה לא טובה, כמובן שאני צריך להילחם וכו', אבל זו הרגשה לא טובה שאני בודד, אבל זה נתן לי יותר מוטיבציה של הישרדות. היה לי יצר הישרדות, אמרתי אני לבד, אבל אני, עתיד מדינת ישראל הכתפיים שלי בפרפרזה. ונלחמנו עד שהגעתי לעמדה האחרונה, כמו שמופיע בסרטון. יריתי, סך הכל השמדנו במלחמה בערך 9 טנקים הצוות שלי. כן, מאמר מוסגר, מסגרת הטיפולים שהטנק עבר בסדנה החטיבתית של חטיבה 7, החליפו לו תותח, והיה לי תותח חדש. עכשיו צריך לעשות עם תותח חדש תיאום כוונות כמו שצריך, בטווח מסוים, למטרה מסוימת, שיהיה תיאום כוונות, שהתותח יירה לאותה נקודה שהכוונת מראה, ולא היה לנו את התנאים האלה. עשינו תיאום כוונות על, לא זוכר על מה, על טנק שעמד או משהו בטווח לא ידוע, בקיצור תיאום כוונות מאולתר. נלחמתי כמו שמופיע בסרטון, עד שירו בי מכיוון מערב למזרח. אני עד היום לא יודע מי ירה בי, אבל כנראה שזה טנק סורי, כנראה כי הייתי עם פלטות בזוקה, נהג אחורה מהר. בסרטון מופיע שאני בדיוק באותה שנייה שנפגעתי, ירדתי פנימה להוציא ארגז פעולה, ובגלל השנייה הזאת אני בכלל חי, כי השטח שממנו ירו עלינו היה שטח יותר גבוה מאיתנו, וכל מטען כלשהו, זה יכול להיות פגז של טנק או מרגמה 52, שפוגע בצריח, בתקרה של הצריח, כשהוא במקרה הכי טוב 1.20 מטר מהמתק, זה צד שמאל, במקרה המקסימלי הוא 1.20 מטר מהמתק, והמתק עם ראש בחוץ, מה שהיה נהוג בצה"ל, הראש נחתך. זה מה שקרה ליאיר סווט, והיו עוד מקרים שאני לא אפרט, שפשוט הראש נערף, ואני בשנייה אחת נכנסתי להוציא את ארגז פעולה, כמו שמופיע בסרטון, וזה הציל את החיים שלי. נהג אחורה מהר, אחרי בערך 20 מטר פגז במנוע, אני איבדתי את הראייה, כי איבדתי הרבה מאוד דם, חילצו אותי, מופיע בסרטון, לאיזה תעלת ניקוז, שמעתי משם את הרעש של טנק צה"לי, והצוות שלי לא ראה כלום, אבל אני כמו אינדיאנים שמעתי את הרעש של מנוע קונטיננטל, מנוע בריא, מנוע דיזל, 750 כוחות סוס,
שמעתי את זה דרך האדמה, למרות שהייתי בכלל עיוור, איבדתי את הראייה. חילצו אותי לטנק של קרמי, היינו בחוץ, אני זוכר שקרמי בתור מתק תפס לי עם היד שלו את האבזם של החגורה שלי כדי שאני לא אעוף מהצריח. הייתי עם הגוף שלי על התקרה של הצריח, הראש שלי נדפק בין המדף מפקד למדף של הטנק השער של קרמי, ככה בום בום, מזל שהייתי עם קסדה, אחרת הייתי פותח את הראש. הוא החזיק אותי מהיד שלו באבזם של החגורה כדי שאני לא אעוף מהטנק. והטנק נסע בכל המהירות שיכול לנסוע לשדה חרוש, התטלטלנו כמו לא יודע מה, לשדה חרוש, הוא נסע בכל המהירות כדי לברוח, כי היה מלא כוחות חיר באזור, שהלכו ברגל, והפתרון הכי טוב באמת נתק מגע, חילצו אותי, עברתי לבית חולים צפת. דני, לפני הבית חולים, מי תפעל אותך? מי קיבלת פקודות? לא קיבלתי כלום, מהרגע שהשתתקתי ולא היה לי בקשר אף אחד, גם לא קיבלתי פקודות מאף אחד, ולא ידעתי לאן כולם נעלמו, כי לא שמעתי שאמרו לעבור לרשת שוטר, כי בדיוק ירדתי מהטנק ל3 דקות, לבדוק אם יש פצועים בטנק אחר, ולא קיבלתי פקודה מאף אחד, פשוט עשיתי מה שאני מבין. הבנתי מאיפה הסורים באים, זה אותו ואדי שמופיע בסרטון, שזה הוואדי שמצפון לאנדרטה של גדוד 77 דהיום, האנדרטה מצפון, ואדי שעולה, ועמדתי שם ויריתי בכמה שיותר טנקים שאני יכול, כי משם הם באו, זה ציר הגישה שלהם. לא הייתי צריך לקבל פקודות מאף אחד. בבית חולים שהגעתי רק בתור קוריוז, היו לי נעליים עם ריצ'רצ'ים, נעלי טנקיסטים שיש להם ריצ'רצ' מהצד, אבל בבית חולים במיון גזרו לי את כל הבגדים, לא התעסקו עם חגורה או עם ריצ'רצ' בנעליים, פשוט גזרו לי את כל הבגדים. לא ידעתי אם לצחוק או לבכות, כולל הנעליים, גזרו אותם כדי לחסוך דקה או שתיים שהם קריטיות להציל את החיים שלי. גזרו אותי מספריים צד ימין, צד שמאל, הפשיטו, טיפלו, הייתי חודש בבית חולים, ואחרי זה חזרתי ליחידת האם שלי. מה יחידת האם שלי? מפקדת גסור שריון בקסטינה. חטיבה 188 באותו זמן הייתה במובלעת בסוריה, חטיבה 7 נדמה לי כנ"ל, אבל היה ברור, גם ירד לי הפרופיל, הייתי פצוע וכו'. חזרתי למפקדת גסור שריון בקסטינה באותו תפקיד. בקיץ 75 נקברה החתימה שלי לקבע של הפנימיה. בפנימיה חותמים 3 שנים קבע, בתנאי שאתה קצין, שזה נגמר בקיץ 75, ואז רצו שאני אמשיך בזה. אמרתי לא, אני רוצה לעבור למהד במטכ"ל, אג"ם מהד, גוף שבראשו עמד בזמנו אלוף, לענף מתודיקה ופיקוח. זה ענף שעסק בביקורות אימונים של יחידות השדה, היחידות הירוקות, קורסים, באדים, צמ"פים, טירונות, תרגילים גדודיים וכו' של הצבא הירוק. קיבלתי גם רב סרן באותה הזדמנות. בקיץ, ביוני 76 גם התחתנתי עם אשתי רחל, שאנחנו נשואים עד היום, כבר מעל 50 שנה. עשיתי ביקורות אימונים, ענף מתודיקה ופיקוח במהד אימונים. ראש הענף היה חירניק, זאב פלזנר, בסוגריים היום סלי, שהוא קיבל צל"ש בתל מוטילה בשנת 73. הוא הראשון בצה"ל שהנהיג את אש על כוחותינו בשנת 53 בתל אל-מוטילה ליד אלמגור. הוא קיבל צל"ש על זה, הוא היה ראש הענף שלי, אבל בענף היה קצין חי"ר, אבל היה גם קצין שריון. והוא, בזמן שהייתי בענף הדרכה של זה, הכרתי אותו, והוא אמר, תשמע, אני מחפש קצין שריון, כי הקצין שריון שלי, שהיה אחד שנפצע ביום כיפור וזה, השתחרר, הרם משהו, היה מלא רסיסים בפנים עם עין אחת. אז ידעתי לאן אני הולך בתור השריונר של ענף מתודיקה ופיקוח, מכיוון שהייתי הכי בכיר שם, גם אני עשיתי את כל התיאום של הביקורות ואת ההוצאה לאור של הדוחות, את כל הבירוקרטיה והארגון של הביקורות, אני עשיתי, כי ראש הענף שלי היה מבוגר מאוד, זה לא זה, ועשיתי ביקורות בעצמי, כמובן בכל הצבא הירוק, בלי יוצא מהכלל, מבליש, מתקן צאלים, טירונות, קורסים, בכל הבאדים של הצבא הירוק וכו' וכו', מאוד נהניתי. אבל החלום שלי, ירושה מהילדות שלי בקיבוץ, החלום שלי היה להיות חקלאי, זה היה החלום שלי. מעולם לא חלמתי ולא שאפתי להיות בקבע עד גיל פנסיה, או להיות גנרל גדול בצבא, זה מעולם לא עניין אותי, ולא שאפתי לזה, זה לא ברשימת החלומות שלי. כמובן שאם יש מלחמה צריך להילחם, כמובן, אבל לא להפוך את זה לדרך חיים. דרך אגב, מי שכן
הופך את זה היום לדרך חיים, אני מצדיע לו ואני מעריץ אותו. כל המג"דים, המח"טים בצבא, אני מעריץ אותם. זה לא היה ברשימת החלומות שלי. דרך אגב, רוב המחזור שלי בפנימייה, אלה שנשארו בחיים מיום כיפור, רובו הגדול לא נשארו בצבא עד גיל הפנסיה ופרשו, אבל התקדמו במילואים. לעלמים, שני חבר'ה הגיעו לעלם במילואים והם השתחררו לפני גיל 30 מהצבא. זאת אומרת, צריך להבדיל בין מה שהבן אדם נותן מעצמו במלחמה, שזה המקסימום שיכול, כמו שאמרתי בסרטון, יש מלחמת קיום לעם ישראל ואני לא נלחמתי. אני אומר את זה בסרטון, מה אני אגיד לנכדים שלי? הייתי בן 23, איזה נכדים, אבל חשבתי מראש, מה אני אגיד לנכדים? ונלחמתי למרות שלא הייתי צריך. אותו דבר גם היום, אבל מצד שני, להפוך את זה לדרך חיים, זה רק יחידי סגולה, ואני מעריץ את כולם, כל המג"דים, מח"טים וגדונרים של היום, שעושים את זה כדרך חיים, אני מעריץ אותם ומצדיע להם. ונגמרה החתימה ב-75, הודעתי בגייס, אני חותם קבע רק אם אני עובר למד, במטכ"ל, שזה לא עניינו של הגייס להם. כן, רצו שאני אשאר במד, חתמתי קבע, הלכתי לענף מתודיקו פיקוח שאמרתי קודם, עשיתי ביקורות, ואז נגמרה החתימה החדשה שלי בקיץ 78, ואז חיפשו במד היה גוף שנקרא בית הספר להדרכה צבאית, או בסלנג, המכון להכשרת מדריכים. המפקד סגן אלוף ישב בצריפין על יד שער ראשון, בתוך מה שהיה בזמנו פד, פיקוד הדרכה, הגוף שהיום לא קיים, והוא העביר קורסי הדרכה טובה, מה שנקרא בצבא של שבועיים, למדריכים מכל הצבא, כולל חיל האוויר וחיל הים. היה ביקוש אדיר לקורסים האלה, כל חיכו בתור לקורסים, קורסים יוצאים מהכלל, שהתכנים שלהם שאולים מסמינרים למורים, מתקשורת בין אישית וכו'. היה לי פסיכולוג, סליחה, אני לוקח רוורס, שנייה. בנגמרה החתימה שלי בקיץ 78, אני קוצר את הדשא אצלי במושב, כולי נוטף זהה, מזיע, פתאום אשתי אומרת, יש לך טלפון? מי בטלפון? המזכירה של ראש מעד, רותם, האלוף אברהם רותם, שיונר, דרך אגב, היה לפני זה מפקד אוגדה 252. דני, כן, אתה רוצה להיות מפקד במכון, מה שנקרא, בית הספר להכשרת מדריכים, תגן סגן אלוף, מזכיר, אני רב סרן. אני אומר לו, בסדר, אם אתה מבקש, כן, מקובל, אין בעיה בכלל, אוקיי, 100%. והתמניתי מפקד הגוף הזה בקיץ 78, לא היה לי פזם לסעל, לסגן אלוף. בקיץ 79 היה לי פזם, קיבלתי סגן אלוף באותו תפקיד, המשכתי עוד שנה בתור סגן אלוף, ובקיץ 80 הלכתי לפום ארוך. אני רק מזכיר, בבית הספר להדרכה צבאית שהייתי מפקד שלו, הקורסים היו קצרים, אז בוא נגיד אם אני מוריד חופשות והכנת מדריכים, העברנו מעל 20 מחזורים בשנה, אני הייתי שם שנתיים, זה מעל 40 מחזורים, שזה הרבה מאוד. המדריכים שלי שם היו מכל זרועות הצבא, גם קצינים, גם מש"קים, מצטיינים, מבה"ד 10 של חיל רפואה, מבה"ד 6 של חיל תחזוקה, מבית ספר לנ"מ, היו לי שני מדריכים אנשי נ"מ, עם מדים של חיל האוויר, היו מדריכים אצלי, ומכל הזרועות הצה"ל מדריכים מצטיינים. רפול שהרמטכ"ל נתן פקודה להביא למכון, מה שנקרא, את המדריכים הכי טובים, וזה מה שקרה. היה לי פסיכולוג צמוד, כי התחום המקצועי האקדמי היה בפסיכולוגיה, היה לי פסיכולוג צמוד מממדה, מחלקת מדעי ההתנהגות, שביחד היינו קובעים את התכנים, משנים את זה, ועסקנו בכל הנושאים של איך להדריך יותר טוב, איך להעביר שיעור הכי טוב שיכול להיות, והחניכים אחרי שלמדו נושא מסוים, היו מעבירים שיעור מתחום העיסוק שלהם. הבחור מהנ"מ העביר שיעור על נ"מ, הבחור מהשירון העביר על טנקים, החי"רניקים כנ"ל, ואחרי זה מנתחים מה היה טוב, מה לא היה טוב, איך ננסח את מטרות השיעור, איך לוודא שהחניכים יש להם עניין, מה שנקרא ערעור עניין, הצגת תכלית חיובית, הצגת תכלית שלילית, איך לבחון אותם שהם באמת קלטו את החומר, מה זה מבחן טוב, מה זה מבחן לא טוב. זה המון נושאים מאוד, זה שלומדים, היה ביקוש אדיר לזה בצבא. אני רוב היום הייתי יושב במשרד ורק דוחה את מי שביקש להתקבל אליי, זאת אומרת בה"דים ירוקים שביקשו להתקבל, ואני רק דחיתי אותם כי לא הייתי יכול לעמוד בביקוש. בקיץ 80 התחלתי פום ארוך, עד קיץ 81. בקיץ 81, רגע, סליחה שאני חוזר לניירות שלי,
כן, סליחה, ב-31 ליולי. רגע, בשנת 76 אני חוזר לחיים הפרטיים, התחתנתי עם רחל, 3 חודשים לפני זה קנינו את המשק פה שאנחנו יושבים בנווה ירק, זה סיפור בפני עצמו, אני לא אעלה את הצופים, קניתי משק בלי כסף, משק אז עלה כמו 3 דירות בעיר, היום הוא עולה כמו 6 דירות בעיר, לי עם החסכונות והלוואה של משרד השיכון היה בקושי חצי משק, אבל הגעתי לאותו בחור, שאני לא אגיד שום טומטם, אבל כמעט, שאמר לי, תשמע, אני לא צריך, אני רוצה כך וכך לירות, שזה היה כמו 3 דירות בעיר, כמו היום נגיד 6 מיליון, אבל אני לא צריך לתת את זה מזומן, כי אני הולך לקיבוץ. עכשיו, אני בתור יוצא קיבוץ, ידעתי שמושבניק לא הולך לקיבוץ, אין דבר כזה. זה אופי אחר לגמרי של אנשים. המושבניקים הם אינדיבידואליסטים וכולי, והקיבוץ זה כאנשים קואופרטיביים וכולי, וידעתי שהוא לא יחזיק מעמד. זה בדיוק מה שקרה, אחרי שנה הוא עזב את הקיבוץ, אבל אני כל ההלוואות שלקחתי מכל מה שזז, שילמתי, וצ'קים דחויים, שילמתי את המשק. בקיץ 76 קנינו את המשק, כל המשכורת שלי כרב סרן הלכה להחזר הלוואות, כל המשכורת, חיינו במשכורת של אשתי. בקיץ 81 שגמרתי פה, זה נהפך למשכורת של יום עבודה. זאת אומרת, ב5 שנים זה נשחק פי 30, הליכוד עלה לשלטון, לא רוצה להיכנס לפוליטיקה וכו', התחיל לרוץ אינפלציה מטורפת, כל ההלוואות שלקחתי, שהן בשווה ערך של היום, של מיליונים, וצ'קים דחויים שנתתי לו וכו' נשחקו, כי זה היה לפי הריבית שהייתה לפני 77, לפני המהפך הפוליטי והאינפלציה שהתחילה לדור, ועשיתי מה שקוראים בתותחנים אקסטרפולציה. זה היה בזמנו מקם שהיה תופס פגז של מרגמה ומחשב מאיפה הוא יצא ברוורס. עשיתי אותו דבר עם התשלומים שלי למשק, והגעתי למסקנה שחצי משק קיבלתי במתנה מהמדינה, ושילמתי בפועל רק חצי משק על כמה שנים. אשתי ממוצא פולני, אז יש לה בערך 10 בני דודים. בשנה הראשונה אמרו, רוחיק, זה אשתי, הוא מטומטם, ירד מהפסים. מי משקיע כסף כל כך זה במשק, במושב? אחרי 5 שנים אמרו, וואלה, בחור גאון. לא שאני חסיתי את הנולד, אבל זה מה שיצא בסוף. ביולי 77 נולדה הבת הגדולה שלנו, עינת, היום אימא ל4 ילדים. דרך אגב, בעלה, ניר, החתן שלי, השתחרר סגן מהצבא, קיבל לפני חודשיים, או לפני חצי שנה, קיבל אלוף משנה במילואים, הוא בן 52, השתחרר סגן, הגיע למילואים לאלוף משנה, כל הכבוד לו, זה החתן שלי. סיימתי פום ארוך באוגוסט 81, עברתי למפקדת גייסות שריון בפעם השנייה, בתור ראש ענף תורת הדרכה בתחש, תחש זה הגוף התורתי וכולי של מפקדת גייסות שריון, גוף עם אלוף משנה שעסק בפיתוח טנקים, השבחה, תוכניות אימונים, בקרה על תרגילים וכולי, כל העניין התורתי והפיתוחי. היו שם מהנדסים ושם לא מהנדסים, ואני התעסקתי עם סימולטורים וכולי, כל מה שקשור לפיתוח ההדרכה וכולי, ראש הנפטוד, היו לי 2 ראשי מדורים מתחתיי. בחירום הייתי מפקד החפ"ק של גייס 479, שהיה על בסיס מפקדת גייסות שריון. במשלמת שלום הגליל הייתי מפקד החפ"ק של הגייס, עלינו בהתחלה לרמת הגולן, ואחרי חודש או חודשיים, לא זוכר בדיוק, החלפנו את הגייס של יאנו שישב בגזרה המזרחית בלבנון. ולמה החלפנו אותו? אנחנו רובנו היינו אנשי קבע ואנשי קבע וסדיר, והם היו הגייס של יאנו שעל בסיס אנשי מילואים, והיו צריכים להחליף אותם, אז אנחנו החלפנו אותם, וישבנו בכפר משקי, כפר נוצרי בגזרה המזרחית, ופיקדנו על כל הכוחות שהיו בגזרה המזרחית בלבנון. אני כמפקד החפ"ק. היו כמה ימי קרב שהחפ"ק תפקד כחפ"ק, אבל רוב הזמן היינו במפקדה אחודה, מה שנקרא, כשבזמן שהחפ"ק לא מתפקד כחפ"ק, אני הייתי אחד מעוזרי קציני אג"ם, או אחד הקמב"צים באג"ם. קצין האג"ם היה אלוף משנה, והיינו נדמה לי 3 סגני אלופים, כולל אותי, ועשינו תורנויות, 8 סביב הלילה ושבתות, והאג"ם של הגייס. בקיץ 80, באיזשהו שלב חזרנו לקסטינה, בקיץ 83 קיצצו את התקן שלי בתחש, למה אני לא יודע, היה תקופת קיצוצים בצבא, אחת מהם, היו כמה תקופות,
קיצצו את התקן, ואני למרות שהייתי חתום את החתימה של פום, מאוד רציתי להשתחרר, החלום שלי היה להיות חקלאי בכלל, עם כל הכבוד, להיות קצין בקבע עד גיל פנסיה וכו', לא היה ברשימת החלומות שלי אף פעם, בעולם. רציתי להיות חקלאי, אשתי עבדה, שהייתי בקיץ 81, שהייתי חניך בפום, בהוגנה האקדמית נטעתי, שתלתי את הכרם הראשון שלי, ובקיץ 84 היה בציר הראשון שלו. בקיצור, ב-83 הייתי ברעיון אצל האלוף משה בר כוכבא, מפקד גסות שריון, וכתוב ברעיון, סיכום הרעיון, יש לי אותו כאן בבית, הקצין מבקש מאוד להשתחרר מהצבא, סיכום האלוף, סיכום מפקד גסות שריון, האלוף משה בר כוכבא בסוגריים בריל, הקצין השתבץ כקצין אג"ם של אוגדה 131, שישבה עד בצומת גולני, אוגדת מילואים, וזה מה שהיה, בניגוד לרצוני, גם מפקד האוגדה דאז ידע שאני בא בניגוד לרצוני, הייתי גלוי איתו לגמרי, ואז בקיץ, במרץ 84, השתחררתי מצה"ל, זה מועד החתימה, פחות כמה חודשי חופשה צבורה שהגיעו לי, יצאתי לחופשה שמגיע לי, והשתחררתי במרץ 84, כשבמילואים המשכתי להיות עוזר קצין אג"ם גיס 479 הרבה שנים, עם אותם חבר'ה, עם אותם אנשים, אותם זה, מה שעשיתי בתור מנמ"ש בקבע, עשיתי במילואים. במקביל גם היה גוף בצה"ל שנקרא מרע"מ, מרכז אימון מפקדות, אז במקביל, ואחרי זה לא מקביל, הייתי בקר, זה גוף שאימן מפקדות אוגדה, מפקדות חטיבה, את המפקדות במפקדה שלהם, לא תרגיל בשטח, תרגיל במועמד, זאת אומרת, גייסו מפקדת אוגדה, בדרך כלל עד רמת מגד, כולל כלפי מטה, מתחת למגד לא גייסו, ישבו בתוך חמ"לים, ומישהו היה צריך לתרגל אותם. והגוף שתרגל אותם היה מרע"מ, מרכז אימון מפקדות. ואני התחלתי בהתחלה כבקר הכחול של הכוח הכחול, ואחרי זה ביקשתי להיות בקר אדום, מה שנקרא באיום אויב, בתרגיל מחשבים בתוך חמ"ל, שיהיה ברור, אף טנק לא נסע בשטח. ומאוד נהניתי מהתפקיד הזה, הייתי בא ל3 ימים, והייתי מפקד דיוויזיה, באחד תרגילים הייתי מפקד הצבא הירדני, המון סמכויות, כמובן שנתנו לי הנחיות, אתה עד שעה זאת וזאת מגיע לקו הזה, ואתה יורה על זה, ואחרי זה אתה נסוג לקו הזה, הנחיות גנרליות, אבל את כל האירועים וכו' לדלג את הכל במחשבים, לדלג את הגדוד הזה לפה ולראות על זה ולראות על שם, אני תרגמתי, היו לי מש"קים מקצועיים, אני במחשבים לא גאון גדול, ואני הייתי מנחה אותם, טוב תדלג את הטנק הזה לפה, עובר למחשב הבא, לגדוד הבא, אדום, גדודים אדומים של הצבא. ומאוד נהניתי מהתפקיד הזה, ובסוף שנגמר הייתי חוזר הביתה והייתי בדיבורית בפלאפון, אומר לפקידת קישור, טוב השתחררתי, תשחררי אותי כשאני בדרך הביתה. היה לי מאוד נוח והרגשתי ממש שאני ממצא את עצמי, רק בתור קוריוז, היינו יושבים פיזית במפקדת אוגדת המילואים שתרגלנו אותה. עכשיו אנחנו היינו ב-15 קציני מילואים כמוני, חלק אנשי מודיעין, רובם אגמים, אבל זקנים מה שנקרא, ואז יושבים לארוחת צהריים אצל הכוח המתורגל, שולחן גדול, יושב האוגדונר וכו', ואנחנו יושבים שם כי אנחנו אנשי מילואים, מבחינה מנהלתית היינו בכוח המתורגל. ואז הוא שואל אותי, אני יושב 5 מטר מהאוגדונר, שואל, שלום, מי אתה? אני לא מכיר אותך. ואני סגן אלוף נחמד, עם שערות שחורות, לא כמו היום, שאני רוצה, אני גם נחמד, אבל אני מרביץ לו חיוך, ואני אומר, אני מפקד דיוויזיה 12, אתה יכול להעביר לי בבקשה את הבננות משם? אז אתה רואה את האוגדונר, מפסיק לנשום כמה, זה, אני נלחם מולו במחשבים, בתרגיל, כבר הרבה שעות, או מהבוקר או מיום קודם, אתה רואה בחור נחמד, סגן אלוף צה"לי, מדים של צה"ל, נחמד, מחייך, סימפטי, ואני אומר לו, אני מפקד דיוויזיה 12, שהוא נלחם לי כבר 10 שעות. אתה יכול להעביר לי בבקשה את הבננות? כן, בבקשה. אבל הוא לקח לו איזה כמה שניות להתעשת, להבין את הסיטואציה. עשיתי מילואים עד גיל 50, לא זוכר, 55, 54, קיבלתי מכתב מראש אכ"א שזה, כי במרע"מ עשו שינוי, ובעצם הכוח שתרגל, שהיה מתרגל, היה על בסיס אוגדה אחרת. לקחו אוגדה אחת, שתרגלה אוגדה שנייה, הכל במחשבים. אני מזכיר, כל משחקי מחשבים, כשהמחשבים מחליטים גם מה השחיקה. עכשיו, אני בגלל שהייתי כמה שנים טובות במרע"מ, ידעתי בדיוק מה הרציונל של המחשב, ובאיזה מצב הוא שוחק יותר כוח של האויב שלי, שזה הצה"ל,
ופחות שלי, אז זה לא הייתה לי מה לנצח את צה"ל, אבל הייתה מדיניות, אמרו לי, תשמע, אתה עד מחר בצהריים מגיע לקו הזה, ואחרי זה אתה מתחיל להתקפל, כי אנחנו לא רוצים שאוגדת מילואים על בסיס קציני מילואים של צה"ל, ילכו הביתה שצה"ל הפסיד. אז הייתי מדלג אחורה, למרות שמבחינת המחשב של השחיקה הייתי יכול לנצח אותו, אבל כמדיניות, כדי לתת לצה"ל לנצח, מאוד נהניתי וכו'. השתחררתי בתחילת 84, הלכתי לעבוד בחברת תמוז לייעוץ ביטחוני, אז התחילה תקופת פריחה של חברות לייעוץ ביטחוני. התחיל הראשון, היה אברהם דוד, חברת תמוז, אז לא עברתי. הייתה חברה של אריה מזרח שהיה קטמר, גם אברהם דוד היה קטמר. ואחרי זה יאנוש הקים חברה שלו, סיסטמיל. הייתה תקופת פריחה כזאת של חברות על בסיס גנרלים לייעוץ ביטחוני, שרוב הפרויקטים, או חלק גדול היה לצה"ל, אבל חלק גם עבור צבאות זרים, מסינגפור וכדומה. הייתי שנתיים בחברה של תמוז של אברהם דוד, עבדתי על פרויקטים שעבדתי בהם בתור ראש ענף תועד בתחש, עבדתי עליהם מול חברת תמוז, עכשיו סובבתי את הכיסא, החלפתי חולצה ועשיתי אותו דבר בתור תמוז. אבל אחרי שנתיים, בקיץ 86, הפרויקט העיקרי שעבדתי עליו בתמוז זה היה הפי, הערכת הישגי פרט ויחידה באימונים. זה תופסי שקלול עבור מתקן בעליש, מתקן צאלים, וכל החתכים, טנקים, חי"ר, הנדסה וכו'. תופסי שקלול, עכשיו, בתופסי שקלול הבעיה היא לא הקרטון וההדפסה, אלא מה יהיה כתוב ומה המשקל של כל סעיף. והיינו יושבים צוות, רוב האנשים בתמוז היו עלה ממיל, אני הייתי בין הצעירים, הייתי בין הבודדים שהם לא פנסיונרים של צה"ל, היו עוד כמה כמוני, אבל רובם אלופי משנה, ותיקים, פנסיונרים של צה"ל וכו'. והיינו שוברים את הראש ויושבים גם צאלים, איזה משקל לתת לכל סעיף בשקלול של מפי טנקים של פעולה כזאת וכזאת. על זה שברנו את הראש וכו'. ובסוף גם הכנו להם תופסי שקלול, שכל השכל הוא במשקל, איזה סעיפים משקללים בתרגיל של פלוגת טנקים או גדוד טנקים, ומה המשקל שנותנים לו בתוך 100%, על זה היו ויכוחים אדירים. לא, זה 80%, זה 70%, זה יותר. ויכוחים תורתיים, שאתה צריך את כל הניסיון הצבאי שלך וכו', לשים בתוך העניין הזה, כמובן שהלקוח שזה הבעליש, היה צריך להסכים לזה. בקיצור, הפרויקט הזה נגמר בקיץ 86, ואחרי שנתיים גמרתי בתמוז, עברתי לתחום אשתי באותו זמן, הייתה מזכירה של גוף שהתעסק בבעלי חיים ביתיים, זאת אומרת מוצרים לבעלי חיים ביתיים, זה תרופות, אוכל, אקווריומים וכו', אבל ברמה גדולה של סיטונאי ויבואן. אוכל שרובו היה יבוא, לא כולו, אבל רובו היה יבוא, אוכל לחתולים, כלבים, תרופות וכו' וכו'. אשתי עבדה בזה, ואז הלכתי לעבוד עם הבוס שלה, אותה חברה, כי היה לי כבר היכרות מוקדמת איתו וכו'. כשבמקביל אני עוסק בחקלאות, אמרתי, הבציר הראשון שלי היה בקיץ 84, 12 דונם הראשונים שלי, שזה משכורת לכל השנה, בהשקעת זמן של כלום. דרך אגב, מאמר מוסגר, אני לוקח רוורס, שהייתי בעונה האקדמית של פום, למדנו שם איך לעשות תוכנית כלכלית למשהו עם אלטרנטיבות. בתחום הכלכלי מרצה אזרח מאוניברסיטת תל אביב, בעונה האקדמית של פום. אתה עושה אלטרנטיבות, משפר אותם, מה היתרונות, עושה יתרונות ומגבלות של כל אלטרנטיבה מבחינה כלכלית. ובצבא, בעונות הצבאיות, שאר העונות של פום, אתה לא אומר אותו דבר על מבצע צבאי. והייתי אומר למדריך האזרח, המרצה מאוניברסיטת תל אביב, תשמע, אתה יודע שבעונה האקדמית, כשמכינים תוכנית למבצע, זה בדיוק אותו דבר. כשם קוראים לזה לא אלטרנטיבה, אלא דפ"א, דרך פעולה אפשרית. ואחרי זה דפ"ן, דרך פעולה נבחרת, ושיפור הדפ"ן. זה אותו דבר בדיוק. מינוחים הוא אמר, וואלה, לא ידעתי. והייתי אומר לאלוף משנה, למדריכים הקצינים בפום, אתם יודעים, בעונה האקדמית בכלכלה, זה בדיוק אותו דבר. אמרו לי, וואלה, לא ידעתי, אבל זה בדיוק אותו דבר. בקיצור, עשיתי אז סקר החלטה, איזה ענף אני נוטע, ועבדתי בדיוק, הפום עזר לי מאוד. החלטתי מה היתרונות, מה המגבלות, אמרתי, אני, מכיוון שראיתי את עצמי בכל מקרה עובד מחוץ למושב, אבל עשיתי להיות חקלאי בשביל אהבה מהקיבוץ, אהבת הנפש. חקלאות צריך לאהוב. זה כמו שפסל מפזל פסלים צריך לאהוב את זה, ואני מאוד אהבתי זה. אז אמרתי, מרכיב הזמן, אין לי זמן בכלל, כי הראייה העתידית שלי, הנחת המוצא שאני תמיד, גם אם אני לא בצבא, אני אעבוד מחוץ למושב. להשקיע כסף ולא להרוויח כמה שנים, אין לי בעיה, אני יכול להשקיע, לנטוע מטע 5 שנים, לא לראות גרוש, להתחיל להרוויח מהשנה שלישית, אין לי בעיה. בזמן שחקלאי שחי מחקלאות לא יכול להרשות לעצמו, כי הוא צריך להאכיל את המשפחה ולשלם במכולת. לי לא הייתה בעיה, כי יש לי משכורת מבחוץ.
וכולי וכולי, ואז החלטתי לעשות כרם יין, להבדיל מכרם מאכל שזה שונה לחלוטין, שהשקעת שעות העבודה בו היא שולית לחלוטין. אני היום, יש לי 30 דונם כרם היום, אני משקיע בערך 5 שעות בשבוע, ממוצע שרובם על טרקטור עם קמיני מזגן, אני לא מזיע, אני לא מעמיס שום דבר כבד, אין לי עבודה פיזית, ואני מוציא משכורת פלוס פלוס פלוס. זה ענף שגם הבציר שלו ממוכן, יש לי פועלים רק בפיק אחד בשנה, יש לי פועלים, שאר שנה אין לי פועלים, אני לא צריך פועלים, יש לי פועלים רק בגיזום, זה שבוע בשנה, קבוצת תאילנדים, המושב גוזמים לי, וזה נגמר. אני מתעסק עם המים והדישון וריסוסים וכו', עם טרקטור, עם קבינה, עם מזגן, עם רדיו סטרופוני, והיה לי, שקניתי את הטרקטור עם המזגן, היה לי אוטו שרמקול אחד היה מקולקל, אני מתחיל לעבוד עם הטרקטור, אני אומר לי את יודעת, גלי צהל זה גל סטרופוני, לא ידעתי. מאיפה ידעתי? מהטרקטור, יש 2 רמקולים, שומע שהוא סטרופוני. כן, באוטו היה רדיו אחד מקולקל, לא ידעתי, אמרתי, זה סטרופוני, לא ידעתי. בקיצור, אני נהנה מכל דקה, זה גם מכניס כסף. כרם מאכל זה משהו שונה לחלוטין, דרך אגב. כן, במסגרת ההחלטה על מה אני נוטע, יש לי בני משפחה במושבים, אני יודע מה זה. ואני הגעתי למסקנה מזמן שהבעיה של החקלאות, אני מתמצת את זה משפט אחד, זה לא הבעיה לגדל את העגבניות הכי טובות ואת הענבים הכי טובים, זה לא הבעיה. חקלאי רציני שנעזר במדריך, פקח מזיקים ועובד לפי הכללים וברצינות, יוציא את היבול הכי טוב של העגבניות, זה לא הבעיה, הבעיה זה השיווק. שאתה יוצא במועד טוב בשוק, במחיר סביר פלוס, ומי שמגדל ירקות, לדוגמה, יכול לצאת בשבוע מסוים לשוק, ובשנה טובה להחליף את האוטו של אשתו ולנסוע לחול, ואת האוטו שלו גם, בשנה גרועה להפסיד את המכנסיים. עכשיו, אף אחד לא יודע כמה עגבניות היו בשוק, עוד 2-3 שבועות, אנחנו לא מדינה קומוניסטית, ואף אחד, גם משרד החקלאות, אף אחד לא עוסק בזה. יש הערכות, אבל אם בדיוק מחיר הגזר בשוק עוד 2 שבועות יהיה ככה, או 50% יותר, או 50% פחות, אף אחד לא יודע, אף אחד גם לא יכול לדעת. במדינות קומוניסטיות כן, במדינה לא קומוניסטית אין דבר כזה. ואז אמרתי, את הדבר הזה צריך לפתור. איך פותרים אותו? עובדים בגידול שהולך לתעשייה. הענבים שלי הולכים ליקב, שזה תעשייה, המחיר כל שנה, יש מחיר אחד לכל השנה, זה לא הולך לשוק, הוא לא מציב את השוק, זה הולך לתהליך תעשייתי ולמיכלים ולבקבוקים, סיפור של שנים, עד שמישהו קונה את הבקבוק יין, זה שנים, אין תנודות שוק. בתחילת כל שנה, בסביבות אפריל-מאי, אני מקבל מכתב מהיקב ומשרד החקלאות, המחיר השנה לענבי יין מסוג כזה וכזה הוא X, וזה המחיר שכל השנה אין תנודות שוק. אני יודע מי זה, הבציר הוא בסוף אוגוסט, תחילת ספטמבר, אני 4 חודשים קודם יודע מה המחיר, אני יכול להתארגן. עכשיו כל שנה המחיר או נשאר אותו דבר או עולה קצת כמו המדד, אין תנודות שוק, אני לא יכול להפסיד, כמו חבר'ה שמגדלים ירקות. וזה אחד הגורם, ענבי מאכל זה כמו עגבניות, זה לא לתעשייה. זה אחד היתרונות של גידול תעשייתי. מצד שני, גידול שהוא לא תעשייתי שהולך לשוק, בשנה טובה אתה מרוויח הרבה יותר מגידול תעשייתי, אבל אתה יכול גם להפסיד, ואתה לא ישן טוב בלילה. אז אמרתי, אני לא רוצה זה, אני רוצה לישון טוב בלילה, עשיתי כרם יין. השתחררתי בקיץ 84, באפריל 84 נולדה הבת השלישית שלנו עידית, היום אימא ל3 ילדים, ב-79 דרך אגב, ב-79 נולד הבן שלנו גבע, היום הוא יועץ השקעות, מנהל תיקי השקעות של 10 מיליונים. עברתי לתחום של בעלי חיים ביתיים בתחום של אשתי, ואז בקיץ 88 שמעתי מאחד מקציני המילואים, החברים שלי בגיס 479, שמחפשים במפעת, מפעת של משרד הביטחון, יש מפעת ויש את מופ בתוך מפעת, מחפשים מישהו שיהיה מה שנקרא מרכז ועדת האדם בקרב. ועדת האדם בקרב זה ועדה של אנשי מילואים שיש לה תקציב מסוים שמממנת מחקרים שעוסקים באדם, האדם בקרב. מחקרים מאוד מעניינים וכולי. האנשי הוועדה שעוסקים בזה גם בדיונים וגם אחרי זה מילואים, זה אנשי מילואים, רובם פרופסורים, רובם רופאים, חלק פסיכולוגים, כולם פרופסורים מהאוניברסיטה. צריך מישהו שירכז ארגוני את הדבר הזה, שיוציא מצע לדיון, חומר לקראת הוועדה, לקבל את ההתייחסויות של הפרופסורים במילואים, היו איזה מעל 10 לפני הוועדה, להפיץ כל הניהול של זה, היה צריך מי שירכז את זה, מחפשים
הלכתי, ראיינו אותי, קיבלו אותי, זה היה בקיץ 88, עבדתי כיועץ חיצוני, זה התפקיד של יועץ חיצוני במפעת, נהייתי ספק של משרד הביטחון, יועץ בכיר, עשיתי הרבה מאוד כסף בתקופה הזאת, גיסי היה סגן אלוף, אני זה היה מוקצב ל100 שעות, כמעט זה חצי משרה, אני בחצי משרה הרווחתי הרבה יותר ממנו כשהוא היה סגן אלוף גיסי בקבע. זהו, עכשיו זה היה כל כך טוב. בקיצור, בסוף 91 החליטו בצבא לתקנן את התפקיד, להפוך אותו לתקן קבע, מה שאני הייתי יועץ, והגיע לזה נווט מחיל האוויר, נווט פנטום, לא משנה. בקיצור, זה לא היה רלוונטי מבחינתי, וגמרתי את התפקיד הזה בסוף 91. בתחילת 92 הקימו במשרד החינוך גוף שעסק בפיקוח על אבטחה ועל ביטחון של מוסדות חינוך. התחילה גם מה שנקרא אבטחת מוסדות חינוך, זה פרויקט של עשרות מאות מיליונים עם מערכת שלמה. התחילו לאבטח מוסדות חינוך על ידי מאבטחים, צריך למיין אותם, להכשיר אותם, לבדוק אותם, לפקח עליהם וכו'. את זה עשו רשויות, אבל מישהו צריך לפקח עליהם, והמשרד הממשלתי היה משרד החינוך באותה תקופה. היחידה של הפיקוח הייתה מורכבת מ-27 קציני מילואים, הרוב סאלים ומעט אל"מים. היו בערך רבע אל"מים, 3/4 סאלים במילואים. הצטרפתי לדבר הזה עם רכב צמוד וכו', והייתי עושה ביקורות בבתי ספר וכו', בודק את הכל מהאבטחה והיערכות לשעת חירום, קצת נגעתי בבטיחות וכו' וכו' וכו'. מאוד נהנינו. ואז בקיץ 95 החליטה הממשלה, הייתה החלטת ממשלה להעביר את כל נושא האחריות לאבטחת מוסדות חינוך ולביטחון מוסדות חינוך, כל נושא של ביטחון טיולים. ארגון, זה סיפור שלם, זה אופרה שלמה, הביטחון והאבטחה של טיולים, התיאום של טיולים, התיאום הביטחוני, והעזרה הראשונה, וההבטחה, איזה נשק, כמה מאבטחים, לכמה מטלים, כן חובש, לא חובש וכו'. זה הכל בודקים את זה, וזה הכל, יש תול על זה. ואז בקיץ 75 הממשלה החליטה להעביר את זה לאחריות משטרת ישראל, אבל היה לנו סיכום, היה לי מכתב מראש אכ"א של המשטרה, שאני עובר למשטרה, זאת אומרת כל 27 מפקחים כמוני, היינו אמורים לעבור למשטרה כקציני משטרה בתחנות. את זה הציע מוישי שחל, שר המשטרה אז, משה שחל, והוא הציע את זה, זה הפרשנות, כדי להקטין את ההתנגדות של משרד החינוך. הוא אמר, אני קולט את כולם, את כל זה אני קולט למשטרה. כדי שלא תהיה התנגדות, בכל זה מישהו צריך להתעסק בזה, גם המשטרה, מישהו צריך לעסוק, אחד שמבין בביטחון מוסדות חינוך, זה תורה שלמה. קורס קב"טים למוסדות חינוך שעשיתו זה בערך 700 שעות, 700 שעות קורס קב"טים למוסדות חינוך, זה לא הולך ברגל. בקצור, דבר שבסוף לא קרה, עשיתי טיול עם המשפחה בסוף 95 אחרי הבציר, עשינו טיול עם המשפחה לנורמנדי, ושמת לצרפת ולאוסטריה, כשאני בטוח שאני חוזר מהטיול, אני הולך למשטרה, מחוז מרכז, איפה שאני גר, קצין משטרה, הייתי רגוע לגמרי. בקצור, קיבלתי טלפון, בטל, כל הסידור הזה בטל. התקשרתי לכמה חבר'ה שלי מהחבורה של הפקחים, כולם קיבלו אותו טלפון, זה היה החלטה גורפת לכולם, אף אחד לא נשאר, זה היה מתרגיל הונאה של המשטרה, כדי שיעבירו את זה להקטין התנגדויות, אף אחד לא עבר למשטרה, אבל אני תכננתי לזה. בקיצור, בדצמבר 95 החליטו לחפש בעיריית רמת גן קב"ט מוסדות חינוך, שזה קורס של 700 שעות, כמו שאמרתי, תפקיד מאוד תורתי, שהוא גם מתעסק בבטיחות. הקב"ט שם הלך, איך הגיעו אליי? התקשרו לחבר'ה מהפיקוח שהיו איתי, הקציני מילואים מיחידת פיקוח, ואז אמרו, תבדקו עם דני אם יש לו עבודה, כי כולם דאגו לכולם. שאלו, אתם מכירים מישהו מאזור המרכז שזה? אמרו, כן, תבדקו, זה הרימו לי טלפון, אמרתי, כן, בסדר. בינואר 96 התמניתי להיות קב"ט מוסדות חינוך של עיריית רמת גן. עכשיו, מכיוון שבעיריית רמת גן לא היה קב"ט אחר, למעשה הייתי קב"ט עירוני, התעסקתי גם באירועים עירוניים שלא קשורים לחינוך, כמו אירועי יום העצמאות, כל מיני צעדות, כנסים וכו', שלא קשורים לחינוך, אבל התעסקתי מבחינת האבטחה, תיאום המשטרה, כן אמבולנס, לא אמבולנס, יציאות חירום, כן לשלט יציאת חירום, לא לשלט יציאת חירום, כמה מותר להכניס לאולם, כל זה ביטחון, זה לא רק שהם מאבטח עם אקדח, זה הרבה מעבר לזה. התעסקתי גם בזה, והייתי גם ממונה בטיחות מוסדות חינוך.
קורס ממונה בטיחות מוסדות חינוך, זה גם כן 600 או 700 שעות, עשיתי אותו. אני לקראת כל שנת לימודים הייתי חותם מכתב גן 238, אני מאשר לפתוח את גן 238. בקריית רמת גן היו אז כ-50 בתי ספר וכ-150 גנים עירוניים, כמובן לא גנים פרטיים, ואני הייתי מאשר במכתב לכל בית ספר ולכל גן ילדים, מכתב עם חתימה שלי שאני מאשר לפתוח לימודים בבית ספר X. זה המון אחריות, אבל אני דאגתי שלי, סליחה על הביטוי, כיסוי תחת, ואצלי במשרד היה לי את כל האישורים של מהנדס חשמל, מהנדס בטיחות, וכל הדברים שצריכים, כי אני לא מהנדס חשמל ואני לא מהנדס בטיחות, אבל היה לי אישורים אצלי לקראת שנת הלימודים, ואז אני, עם החתימה שלי והשם שלי, אישרתי לפתוח 50 בתי ספר ו-150 גנים עירוניים. עשיתי את התפקיד הזה, היו לי 2 עוזרים, צפון דרום, חילקנו את זה, 2 רבי סרנים במילואים, העוזרים שלי, ואז בדצמבר 2003, הייתי כפוף לפיקודית למנהל אגף החינוך, אבל מקצועית הייתי מונחה ומפוקח על ידי קב"ט מחוז תל אביב של משרד החינוך, ישראל גלובקה, היה פעם מדר בעד אחד, שהיה לו סגן, חנן רוזן, שזה אחד המפקחים שהיו איתי, כולם חברים של כולם, והם היו המנחים המקצועיים שלי, עושים לי ביקורת פעם בחצי שנה, בודקים את הכל ומסתובבים בגנים ובבתי ספר, בודקים את הגדרות עם התקן של הגדר, מתאים לתקן של משרד החינוך, יש תקן גדרות. ואם יש מערכת כריזה בבית ספר, מערכת כריזה בבית ספר זה ביטחוני, ממומן על ידי הקב"ט, תקציב ביטחוני, כי זה מערכת ביטחונית, נע לצאת, יש חפץ חשוד, לרדת למקלט, לא לעלות. הכריזה, הרמקולים, זה מערכות שאני דאגתי להם כקב"ט, זה ביטחוני. תיקי עזרה ראשונה, האם מישהו עבר הקורס עזרה ראשונה מהמורים? מי עבר? כמה עברו? זה עסק שלהם. היו עושים ביקורות, השורה התחתונה של כל הביקורות הייתה יוצאת מהכלל, אבל בדצמבר 2003 הסתכסכתי עם מנהל אגף החינוך, לא משנה על מה, על תפקיד שטותי לגמרי, ואז מנכ"ל העירייה שהוא מעל מנהל אגף החינוך, בהיררכיה, מנכ"ל הוא מעל מנהלי האגפים, כפוף רק לראש העיר, מנכ"ל העירייה שידע בדיוק מה אני שווה והוא לא רוצה להפסיד אותי שאני אלך הביתה, אמר, תשמע, אני מציע לך, תעבור למחלקת גנים ונוף, תיקח תחת אחריותך את כל נושא מתקני משחקים, גני משחקים וכושר, מכל הבחינות, זה להוציא מכרז, קודם כל לדאוג שזה בסדר עדיפויות של העירייה, לקראת כל שנת עבודה מכינים את הגנים שמיועדים לשדרוג או להקמה חדשה, כשאני מכין אותם, הפוליטיקאים בעירייה מחליטים, אוקיי, מתוך ה-20 גנים שדני הגיש, אנחנו מבצעים בשנה הבאה רק 10, בסדר, לגיטימי, אין בעיה, אבל את הרשימה עם העדיפויות לשדרוג, אני הכנתי. בקיצור, בהנחה שאני כרגע עוסק בגן שהוא ברשימה לשדרוג, לדאוג לעשות הערכה תקציבית כמה עולה אותו גן, זה הכל אני, לשבת עם מחשבים, לשבור את הראש, איך אני מגיע לעלויות האלה. ואז להוציא מכרז למתקני משחק, להוציא מכרז להכנת השטח, זה קבלן תשתיות, מכרז אחר למתקני משחק, מכרז אחר לגמרי. מכרז לכיסוי שטח, במה שנקרא משטחי עולם, זה גומי, פעם היה חצץ וכל היום זה רק גומי, יש לו תקן, יש קבלנים שמורשים לעשות, להוציא מכרז, יש הצללה, מכרז להצללה, יש גדרות, מכרז לגידור. עכשיו, לכתוב מכרז, זה לא יודע אם מישהו התנסה, זה סיפור של שבועות רבים של עבודה, לשבור את הראש, לשבת עם היועץ המשפטי, עם יועץ הביטוח, יש ביטוחים, מבחינה משפטית זה בסדר, זה לשבת שבועות שלמים במשרד, לעשות מכרז להצללות, ולעשות את החוזה, המכרז, נבחרה חברה X למתקני משחק, לעשות חוזה איתה, לאפיין, לדאוג ללא הזמנים, ללוות את ההתקנה בסדר נכון, קודם הכנת שטח, אחרי זה מתקני משחקים, אחרי זה כיסוי שטח, שהוא רצוי להיות יום אחרי, כי ברגע שיש מתקנים בין כיסוי שטח, הגן הוא לא בטיחותי, ואם מישהו בלילה שעובר את הראש, אני בכלא. אז כדי לא מגדרים את הגן, למחרת עושים כיסוי שטח, צריך לתאם, זה חברה אחרת לגמרי, צריך לתאם את זה. כנ"ל ריהוט גן, דרך אגב, פרגולות וכו' וספסלים והשפטונים, נושא ספסלים בעיר זה נושא כבד מאוד, ספסלים בעיר. כל ספסל שמציבים בעיר הוא עוזר למישהו אחד, אבל יש לו 10 מתנגדים, אתה צריך לשקלל עם ההתנגדות לספסל, הייתי אחרי כל הספסלים בעיר, זה בלבול מוח לא נורמלי. עם ספסל שמבקשים ברחוב הרואה 262, הוא עוזר למישהו, אבל למי הוא מפריע? והייתי הייתי אחראי לנושא הזה, אתם נגיד גם למה? ואני שובר את הראש חצי שעה בשטח, רגע, פה זה יפריע, זה קרוב לחדר שינה,
החדר הזה לא יודע מהו, אבל זה אמבטיה, כי אני רוצה לראות ביוב, אז זה לא מפריע לאמבטיה. הייתי יושב למטה, והייתי מנתח את המבנה של הבתים כדי להחליט כמה ספסל חדש יפריע כן או לא. למה הייתי אחראי לספסלים? כי הצוות הטכני בעירייה שמתקין ספסלים, היה במחלקת גנים ונפו, היה כפוף אליי. אז אמרו, מזמן, שמע, אתה אחראי לספסלים והשפטונים בגנים, טוב, תתעסק גם עם ספסלים בעיר. זה אופרה שאין כדוגמתה. חלק מהנושאים מגיעים לראש העיר, למה אם זה מפריע? תציב ספסל פה, אני אומר כן, אבל זה יפריע לרואה 262, זה יפריע. בקיצור, רוב המקרים קיבלתי גיבוי מראש העיר וכו'. זה נושא מאוד רגיש עם המון שיקול דעת, המון שיקול דעת. נושא הספקים בגלל ההפרעה שמייצרים. לפני שאני קיבלתי את התפקיד הזה בגנים ונוף, את אותם דברים עשו מפקחי הגינון. רמת גן מחולק ל4 אזורי גינון, גיאוגרפית. מה זה מפקח גינון עירוני? זה אחד שיש לו תואר הנדסאי או טכנאי של גנים ונוף, או של אדריכלות נוף, הנדסאי או טכנאי, שהוא מפעיל קבלנים, מי שעובד בשטח זה קבלני גינון, זה לא עובדי עירייה, אבל הוא לא מבין במתקני משחק, זה תורה בפני עצמה, הוא לא מבין בהצללות, הוא לא מבין בכיסוי שטח, הוא לא מבין בזה, זה אחד שמבין בזה, וזה מה שהחליט המנכ"ל, כשלפנינו, דרך אגב, הוא למד מעיריית פתח תקווה, שעשו את זה הרבה שנים לפנינו, מעיריית פתח תקווה, זה נקרא מנהל מחלקת החזקת הדומם, שמתעסק במתקני משחק וכו', הוא לא איש גינון, אבל השם הזה הפריע לי, זה הדומה, כלי שאני מתעסק בגביעות, אני חבר'ה קדישה, אז זה נקרא מנהל יחידת מתקני משחק ובטיחות, כי הכל בסוף מתקני משחק מגיע לבטיחות. עשיתי קורס במכון התקנים של כמה ימים, כדי לבצע בדיקה חודשית, לפי החוק, בדיקה חודשית, צריך פעם בחודש לעשות בדיקה של כל מתקני משחקים והאתרים, כי יש חוקים שמתעסקים באתרים ולא במתקן, למשל, קרבה לכביש, קרבה לקו מתח גבוה, וכו' וכו' וכו', כדי שאני אהיה מוסמך לעשות בדיקה חודשית, ואת הבדיקה השנתית עשה מכון התקנים, אז צריך לראות מתי מגיע היורצייט, מה שנקרא, של גן מסוים. שבועיים לפני זה אני עושה בדיקה, שלא יהיה מצב שאני עובר את השנה בגן מסוים, ואין לי בדיקה של מכון התקנים. בדיקה במכון התקנים זה כמו טסט שנתי לאוטו, אבל בהבדל בגני משחקים, יש גם בדיקה חודשית, מה שאין לאוטו. אבל שלא זה, אז אני תמיד כמה שבועות לפני מתאם את הבדיקה, מלווה את הבדיקה של מכון התקנים, את הבודק, שזה מהנדסים מכון התקנים, כולם חברים שלי, ונוסעים וכו', הוא מוציא דוח, ואני דואג לתקן את הליקויים במידה ויש, בדרך כלל אין ליקויים, אבל אני צריך לדאוג שלא יהיה ליקויים. לכן כל הבדיקות החודשיות וכו', היה לי צוות שכפוף על צוות טכני, שהוא גם מתקן את הספסלים, אבל גם תיקן בעיקר מתקני משחק. והפעלתי קבלנים, זאת אומרת, יש תיקונים גדולים, נגיד נשרפה מגלשה, אני לא יכול להחליף מגלשה, שעולה 8,000 שקל, זה החברה שיצרה את המתקן, צריך להזמין אותם, להוציא התקשרות, לדאוג שזה יתבצע, כל מיני תיקונים על ידי היצרנים והחברות שייצרו, כי זה מעבר ליכולות של הצוות העירוני, היה לי צוות מצוין, אבל הם עשו דברים עד רמה מסוימת. ואז עשיתי את התפקיד הזה עד לפני שנה, במשך 21.5 שנים. עשיתי את התפקיד, נהניתי מכל רגע עד שנמאס, יש גבול לכל תעלול. לפני שנה הייתי בן 75, אמרתי, זהו, זה, למרות שביקשו שאמשיך, אמרתי, לא, גיל 70, יש גבול, אני רוצה גם ליהנות מהחיים, מה שנקרא הגיל השלישי, ופרשתי לפני שנה בדיוק כשהייתי בגיל זה, 8 שנים אחרי גיל פרישה. עכשיו, במקביל לתקופה, לפני שהשתחררתי, באפריל 2011, או בוא נגיד ככה, יש ועדות תקינה במכון התקנים. אחת הוועדות, ועדת תקינה 5490, עוסקת במתקני משחק, מתקנים מתנפחים, מתקני כושר, מגלשות מים וכו' וכו', שהיא מתקננת. עכשיו, בדרך כלל מאמצים תקנים זרים, בדרך כלל, אבל עם עדכונים לאומיים, החמרה לאומית זה נקרא. ובכל, הוועדה שלי אימצה הרבה שנים קודם את התקן של האיחוד האירופי, של ה-OECD, כבסיס, אבל יש פה ושם החמרות לאומיות של ישראל. מי שמחליט ועוסק וכל זה אותה ועדה, ובוועדה הזאת יש נציג למשרד החינוך, כי יש מתקני משחקים וזה, רשויות מקומיות, שזה אני, תכף נגיע לזה, ארגון המהנדסים, נציג של היצרנים, החברות זה, חברות הביטוח, מקרה של וכו' וכו', בטרם של ההסתדרות, גובה בטיחות של ביטחון ילדים של ההסתדרות, נציג בוועדה, וחיפשו נציג למרכז השלטון המקומי, שזה ארגון גג, מי שלא יודע, שמאגד את כל 268 הרשויות המקומיות שקיימות במדינה.
גוף שמייצג את כל 268 הרשויות המקומיות שקיימות במדינה, נכון להיום, והיה להם נציג. אני רק מזכיר לכולם הבעלים של גני המשחקים הציבוריים זה הרשויות המקומיות. הם הבעלים. כל היתר זה גופים צדדיים, אנחנו הבעלים, אני מייצג את הרשויות. חיפשו מישהו שיהיה נציג של מרכז השלטון. לפני זה היה מהנדס העיר קריית ביאליק, היה לו גם רחוק, הישיבות היו מכון התקנים על יד האוניברסיטה בתל אביב. וכזור הוא גמר אחרי כמה שנים, חיפשו נציג מהאזור, ואז שאלו מכון התקנים מי הכי מתאים להיות הנציג. מכון התקנים באותו ענף מתקני משחק, שהוא עשה את הביקורות בכל הרשויות לגני משחקים, הוא יודע מה טוב, מה לא טוב, הוא סגר גנים שצריך, מצד שני הוא העביר את הקורסים של הבדיקה החודשית וכו'. ענף מתקני משחק, ואמרו לה, איזה שאלה בכלל, מה זה? דני אשכנזי, מעיריית רמת גן, מה בכלל, איזה שאלה יש? ואז קיבלתי מינוי ממרכז השלטון המקומי להיות הנציג שלהם בוועדה, ועדה 5490, מי שכל כך רוצה יכול לעשות גוגל. הייתי כנציג שלהם בוועדה על כל התקנים והעדכוני תקנים, כל תקן אחרי זה של עדכונים שיצאו מאפריל 2011 ואילך. אני חתום כחבר ועדה, יחד עם עוד 8-19 חברי ועדה. כמובן זה אחריות, זה ישיבות וכו', זה הרבה ידע. שיצאתי לפנסיה לפני שנה, שאלו אם אני רוצה להמשיך בתור מינוי אישי, אמרתי בסדר, אין בעיה, הוציאו לי מינוי אישי, אז אני היום כפנסיונר חבר בוועדה הזאת, כמינוי אישי, ויש לי פעם בכמה חודשים שיחות זום, הפסיקו לעשות את הישיבות במכון התקנים, עושים את זה בזום, אז יש לי פעם כמה חודשים, ואני ממשיך להיות חתום על כל העדכוני תקנים של מתקני משחקי, אתרי מתקני המשחקים זה דבר שונה, מתקנים מתנפחים, מתקני כושר, מגלישות מים וכו' וכו' וכו'. וסתם בשביל הקוריוז, היה לנו דיונים שלמים אם לאמץ את התקן האוסטרלי למגלישות מים או התקן האמריקאי למגלישות מים. יש הבדלים לתקנים. עשינו דיונים עשרות שעות, מה ההבדל, מה עדיף, כמובן, ומה לשנות. כן, דיונים שלמים, ומישהו ניתח, יש מרכז ועדה במכון תקנים שהוא מתרגם את התקנים, הוא אומר, עכשיו תראו במצגת את התקן האוסטרלי, אומרים, אבל המינוסים, לא נוגעים, אבל התקן האמריקאי, ועשינו דיונים עשרות שעות, מה לאמץ, המון... זהו, ואני פנסיונר כבר שנה, הולך למועדון גמלאים, נהנה מכל רגע, הולך לטיולים של המועצה האזורית, מאמר מוסגר, מועצות אזוריות משקיעות הרבה יותר בפנסיונרים שלהן, מה שעירייה, ואני הייתי 30 שנה בעירייה, אני יודע, יש טיולים ויש מועדון גמלאים לפי כל מיני דרגות של סיוד. יש שם מועדונים הכי סיודיים, שזה קטטר ושקית עם פיפי, קטטר וכו'. ויש את המועדון שאני עולה לך, שבלי שום קטטר, חבר'ה שם מהשב"כ, מהמשטרה, קציני מילואים באמן שאני מכיר אותם, טייס, מהנדסים וכו', כמוני כמוך שהולכים, ושום זה, הרצאות יוצאות מהכלל, כל דברים שבעיר יש פחות. יש טיולים של המועצה האזורית, יוצאים מהכלל, ובמקביל אני גם חקלאי, שזה, אשתי אומרת שזה המאהבת שלי, אז אני מוסיף כבדיחה, זה מאהבת שלא אתה משלם לה, היא משלמת לך. אני היום יש לי 30 דונם כרם יין נטוע, אני השנה עוד חודש פוצר את הנטייה האחרונה, את 4 דונם האחרונים שנתתי לפני 3.5 שנים. השנה פעם ראשונה נראה מה יצא, שזה נותן הכנסה די מכובדת, ואני אוהב את זה, זה אהבת חיי. זה כמו שפסל מפסל פסל, וצייר מצייר ציור, אני אוהב את החקלאות שלי, שהיו שואלים את כל מיני שאלונים, מה ההובי שלך? הייתי אומר חקלאות. מי שלא אוהב את זה, שלא יתעסק, אבל אני אוהב את זה. אין שום עבודה פיזית בזה, זה הרוב עיבודי טרקטור או ניהול, לפתוח ברז, לסגור ברז, לרסס, שזה עוד פעם טרקטור עם קבינה, עם מזגן, עם פילטרים של פחם פעיל, שמיועדים להיות לריסוסים, אני מרסס גם שאין רוח. הכל בזה נהנה מכל דקה, וזה גם מכניס לי כסף. כל האהבה הזאת התחילה מה10 שנים קיבוץ... כן, כן. האהבה, שזה עניין אמוציונלי לגמרי. אני פעם חשבתי לתומי שאני יכול לחיות מזה. לקראת זה הבנתי שאני צריך הרבה דונמים וכו', כי הרווחיות של החקלאות כעיקרון יורדת כל השנים וכו' וכו'. אבל תמיד הגעתי למסקנה שיהיה לי חקלאות, אבל תמיד גם תהיה לי משכורת. הרב של הקוריוז, בזמנו שהייתי עושה מילואים בגיל 479, תמיד הייתה מתקבצת קבוצה של קצינים סביב המושבניקים מהקיבוצניקים. כי הנושא היחידי שמעניין את כולם, מה קורה בקיבוצים מושבים, כולל העירוניים. ואז אחד הקיבוצניקים שואל אותי, גם גידלתי כותנה בסודלם, כמה דונם כותנה יש לך? אז אני אומר לו 100 דונם.
הוא אומר לי, מה זה 100 דונם? מה, אני בקיבוץ? אני שואל אותו, כמה חברים יש בקיבוץ שלך? הוא אומר לי 300. אז הוא אומר לו, כאילו שלקיבוץ שלך יש 30,000 דונם כותנה, אין דבר כזה בכלל בארץ. הקיבוץ עם הכי הרבה כותנה שיש, לא עובר את 10,000, ויש לי גם משכורת, אני אומר לו. אז כל 300 חברים בקיבוץ שלך, שיש להם 30,000 דונם כותנה, דבר שדמיוני לחלוטין, יש להם גם משכורת לכולם. אז הוא אומר, כן, אז אני אומר לו, אל תצחק, בן אדם אחד 100 דונם כותנה, ועוד היה לי בזמנו 12 דונם כרם, ואשתי עבדה ויש לי משכורת, ואני עבדתי ויש לי משכורת. זה מכובד. זהו. דני, דור המשך בחקלאות יש? לצערי לא, אבל אני רואה את עצמי לפחות עוד 10 שנים עוסק בחקלאות לפחות. כי עוד פעם, זה לא עבודה פיזית, מה שאני עושה בחקלאות אין שום עבודה פיזית. אני נהנה כל זה, עכשיו תקופה של ייסוסים, עוד חודש פלוס מינוס הבציר, כל שבוע שבועיים מרססים, אני נהנה מכל דקה, הטרקטור שלי כבר עושה את הסיבובים בלילה בעיניים עצומות ואני נהנה, באמת, זה נותן רווח מכובד מאוד. נראה מה עוד עשו לאחד הנכדים וכולי, יש לי 7 נכדים וכולי, או שאני אמסור את זה למישהו, אבל זה לא לפני עוד 10 שנים היום. יש לנו חקלאים, דרך אגב, יש לנו חקלאים במושב שהם בגיל 85, עוד פעם, הוא לא עושה עבודה פיזית, יש לפועלים, יש טרקטורים, יש מכונות, דרך אגב, בציר, רק לסבר את האוזן, הבציר של כרם יין, ברובו הגדול כולל אצלי, זה על ידי בצרת, שזה קומביין, זה כלי שעולה מיליונים, זה קבלן, זה לא שלי, שבלילה אחד בוצר את כל 30 דונם שלי. למה לילה? כי הבצרת עובדת על עיקרון של אינרציה, היא זורקת את האשכולות מצד לצד, מנערת, ואז הם נופלים, בדפנות יש קיר פלסטיק, כמו בכניסה לחדר קירור של סופרמרקט, של היפרשוק, קיר מדפנות פלסטיק עבות, לוחות כאלה, מי שראה כניסה לחדר קירור בהיפרשוק אותו דבר, ואז הענבים נוזלים עם המיץ, למטה יש כוסיות סרט נע, שמעמיס את זה למיכלים של הבצרת, מיני רוסטה כמובן, ושהם מלאים, שזה בערך 3 טון, הוא שובר את זה לעגלת ביניים לגונדולה. בדרך לא הולך לאיבוד אף טיפה. למה בלילה? כי חלק מסוגי הענבים, בוא נגיד בתוך הבצרת ואחרי זה מעל 50% כבר מיץ, שהיא שופכת לעגלת ביניים והעגלת ביניים לגונדולה, זה כבר הרוב מיץ בשמש, בחום, לא טוב, מתקלקל ברוב הזנים, לא בכולם, לכן היא עובדת בלילה, שאז אין שמש ואין חום, ובדרך כלל המסעיות יוצאות לעקב לקראת אור ראשון, אם אין תקלות ונוסעות וזה, ומגיעות לעקב שעה, שעתיים אחרי תחיל לזה, שזה הכי טוב, אבל אם זה יחכה בשטח אז זה בעיה. אתה עובד עם יקב ספציפי או דרך... אני רוב ענבים, יש לי חוזה עם יקבי כרמל מזרחי, וחלק קטן עם יקב שנמצא כאן במושב, חבר שלי, חלק קטן מענבים, יקב בוטיק שנמצא כאן במושב. יש לי חוזה עם כולם להרבה שנים, אני ישן טוב בלילה, אין לי כולל מחיר, זאת אומרת אני יודע מראש כמה אני אקבל עוד שנה, שנתיים, אני יודע, אין תעודות שוק. זה לא יכול ליפול, השוק לא יכול ליפול כי זה תעשייה. לפני סיום אני רוצה שתספר לי על המשפחה הגרעינית, כמה ילדים, כמה נכדים. כן, טוב, יש לי את הבת הגדולה, עינת, שהיא בת 49, גרה בקיבוץ בחן, בהרחבה של קיבוץ בחן, כבר 10 שנים, יש לה 4 ילדים. יש לי את הבן גבע, בן 46.5, בוגר אוניברסיטה, יועץ השקעות, מנהל תיקי השקעות של עשרות מיליונים, כולל שהוא נוסע טיול לתאילנד לחודש, אז הוא עובד משם עם המחשב, יש לו חברים משם שעושים אותו דבר, היום כדי לעבוד בבורסה וכו' מספיק לפטופ, יש לו חבר בפורטוגל שעושה אותו דבר, הוא עושה זה מפה וגם בחו"ל, מנהל תיקים של עשרות מיליונים, ויש את הבת הקטנה עידית, שהיא בת 42 עם 3 ילדים, בעלה בנקאי גדול וכו', הם חיים בחו"ל, בפנמה, מחזיקים באופן פרטי, אופרית ונני, מטפלת לילדות ונהג, כל זה באופן פרטי, כי זה לא מזיז לו לבעלה, או תפקיד בכיר מאוד, והם באים, חודש הבא הם באים לארץ, הם באים הרבה לארץ, ואנחנו באים אליהם. זהו כרגע. ועוד 10 שנים אני אחליט אם למסור למישהו את המשק כן או לא. דני, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה. תודה יפי. ומה שנשאר לי זה שתהיה חקלאי שמח, עם הרבה בריאות ונחת מהמשפחה. כן.